אמר לי התאריך חפזה אין תמוז חפזה אין תמוז סיבי של בן אדם זה יום שמחה. כל אדם שהוא נולד חוגגים לו יום הולדת, הוא שמח. באים הילדים, המשפחה, מאחלים לו ברכות ואיחולים, וזה מאורע משמח. אצל חסידים פעם יום הולדת היה כזה יום של בושה. נולדתי, מי אני בכלל? מי שזוכר קצת חסידים קצת מדור הקודם, אפילו בדור שלנו, המבוגרים יותר, אנשים שבאו מרוסיה, שרוצים לחגוג להם יום הולדת, מאוד קשה להם להסתדר עם זה. הם לא יכולים להסתדר, יום הולדת, מה? נולדתי. לא מספיק שאני נמצא, אתה רוצה לספר לי שאני נולדתי, ולא קשה מאוד לאנשים רציניים, מרגישים עם זה מאוד לא נעים. אתה אומר, מה? אני באתי לעולם, עוד אלם ואסתר, עוד איזה מישהו... אוכל, שותה, יושן, קשה להם להתחבר עם זה. ילדים בגן לא מבינים מה זה, אז הם שמחים, ילדים הם טהורים. כשאדם מתבגר, אז הוא עושה חשבון, אז הוא מתחיל להגיד, אני כן בסדר, לא בסדר, וכל אדם שהוא קצת רציני יודע
שהלא בסדר, יש לא בסדר. נו, אז הרב חידש וביקש שלמרות הכל לא לעשות חשבונות, לעשות פברנגן ביום הולדת. נו, אתה תעשה פברנגן, אז החברים יגידו לך, נולדת, יש לך שליחות, מה קורה איתך? אנחנו אוהבים אותך, אנחנו מאחלים לך. אז ההתוועדות יום הולדת בזכות המסובים תביא את, את החתן יום ההולדת לאיזה מקום יותר טוב. זה המטרה של יום הולדת, להודות להשם, ובהתוועדות מדברים. והרב דיבר בזה בשנים האחרונות מאוד הרבה, אינה גמינוג יום הולדת, מי כפרי, מי כפרי, זיכרס תגמחת פרי, וזה הכל קשור עם, עם חפי אדר, יום ההולדת של הרבנית. אני זכיתי להיות באותו שיחה בבית של הרב, שהרב ירד ביום ההולדת של הרבנית אחרי שחרית, זה היה דבר נדיר. הרב אמר שיחה, רוב השיחות הרב היה אומר אחרי מעריב, לפעמים אחרי מנחה, אחרי שחרית זה היה דבר נדיר מאוד, מאוד נדיר. הרב אחרי שחרית ירד להתוועדות, לשיחה, אמר מכיוון שזה יום ההולדת של הנפטרת הרבנית, אז צריכים לדבר על העניין של יום הולדת, ואז הרב ביקש שיחגגו. ובאותו תקופה כל מי שעבר ליד הרבי, הרבי שאל עשית התוועדות, היה לנו, הייתי בלומד במוריסטון, היה לנו בישיבה איזה בחור ככה מקורב שעבד במטבח, והוא היה ילד אמריקאי כזה ככה מאוד, לא ידע דברים עמוקים, מאוד פשוט, הוא לא למד בישיבה, הוא עבד בישיבה, והוא סיפר לנו שיש לו יום הולדת. אמרנו, יש לו יום הולדת? אתה צריך לנסוע לרב ולבקש ברכה. הוא היה ילד כזה אמריקאי, בן 20 וכמה. זוכר, עברנו ליד הרב ביחד. הוא אמר לרב, רב, היה את בולזה. רב אמר לו, you make a party? עשית מסיבה? make a party. הוא חזר לישיבה, הוא אמר, רב אמר לעשות הדבר. הוא קנה אוכל וקנה, ואז הוא אמר, רב told me, הרב אמר לי אישית לעשות party. הוא עשה מסיבה גדולה, הרבי ביקש שיעשו, והיום זה נהיה מנהג, וזה הרצון של השם לקדש את יום ההולדת. כל הפלפולים האלו, מה חשבו פעם ומה חושבים היום ומה צריך לעשות היום, זה הכל שמדובר על איש פרטי. איש פרטי, אז הוא אומר, תשמע, אני באמת לא יודע אם אני בסדר או לא בסדר, אם אני צריך לחגוג, הרבי אמר, אז אני חוגג. אבל הוא בתוך תוכו, בהתוועדות, הרי הוא יודע שכתוב ביום יום צריך לעשות חשבון נפש, וכל אחד יודע איניש בנפשי, שלאו דווקא שכל שנה יותר טוב מהשנה הקודמת, לא משנה. אבל שנמצאים היום ביום הולדת של הרבה, אז כל אחד מבין פשוטו של מקרא. בוא נחשוב לרגע, צריך לחשוב. לפעמים יש דברים שאנחנו לא נותנים לעצמנו לחשוב על זה. מה הפירוש שיורדת נשמה של רבי לעולם? מלמעלה נותנים את הרשות להוריד נשמה כזו לעולם. נשמה של עולם האצילות, נשמה גבוהה, נשמה שעולם הזה לא מעלים, ולא רק שלא מעלים, נשמה שרואה אלוקות בהתגלות. להוריד כזה נשמה לעולם זה לשבור את המיתוס. השם ברא את העולם עם צמצום הרישם, יש צמצום, יש אלם ואסתר. שיורד כזו נשמה לעולם, השם אומר, אי אפשר להשאיר את העולם כל כך מסתר. חייב שיהיה משהו של גיל. יורד נשמה לעולם. כתוב על זה בחסידות ובכתר שם טוב, שיורד כזה נשמה לעולם, זה לא פשוט. הצד שכנגד אומר, מה נעשה עכשיו? כזה נשמה משבשת את הבחיר החופשיס. נשמה כזו משבשת את הבחיר החופשיס. בחיר החופשיס יש טוב ורע. והרע מגרה, והרע מדבר כמו הטוב. ולפעמים הוא יודע לשכנע הרבה יותר טוב מהטוב. פתאום יורד כזה נשמה לעולם, שמספר סיפור אחר. שתורה ומצווה זה טוב, וזה גשמק, וזה טעים, וזה נעים. פתאום בא משהו לשבור את האלם של העולם הזה. יש על זה התנגדות, זה לא פשוט. ומגיע הרגע הנכון והקדוש ברוך הוא אומר זה קי צום לחוישך, אני מוריד כזו נשמה ואני לא שם לצלב לכל התלונות, ויבוא נשמה שתאיר את העולם. כולם זוכרים מה כתוב בתניה,
תני בשריחות והאמונה אל תרבי מדבר בנוגע למידת החסד ומידת הרחמים ביחס למידת הדין. תחילת פרק ה' של שריחות והאמונה. הנה, בתחילו לא בחשוב בליבו עשו אלו מיד הסדין. ראש אלו למסקיים שיתף בו מידת הרחמים. מי זה מידת הרחמים? התגלות אלוקות על ידי צדיקים ואותות ומופתים שבתורה. השם אמר, עשיתי עולם, הצמצום הצליח. הצמצום הצליח, שם אלוהיקים הצליח. עשיתי עולם, עמיד הסדין, העלמתי, הצלחתי במשימה. בעצם הוא לבדו, הוא ואין זולתו. אבל הקדוש ברוך הוא כל יוכל, אז הוא עשה קונץ רציני והצליח בכוח הצמצום להסתיר על עצמו באמת. וכל החסידות לומדים שזה הוא עצמו האסתר, אבל המשחק עבד טוב מאוד. הוא המשחק הצליח כמו שצריך. כמו שאלתר רבי אומר, החסד הוא בלי גבול והגבור הוא בלי גבול. הוא הצליח במשחק עד הסוף להעלים על עצמו של אנשים נדמה שהכל מסתדר ככה. פתאום קורה איזה משהו, השם מזיז את העולם בשנה האחרונה, ראינו תזוזות כאלו שכולם הבינו שיש בעל הבית על כל צד ושאר. אבל האלם ואסתר חוגג. הקדוש ברוך הוא הצליח, עמידס הגבורה, הוא הצליח יותר מ-100%. אין אלו מסקיים, אי אפשר. צריך לעשות את הכוונה האלוקית, להשלים את הכוונה של דירו בתחתונים, לגלות אלוקות. ומידס הדין מוצלחת מאוד. אז מי עומד מול זה? שני דברים. לפי הסדר הזה, הסגלוס אלוקוס על ידי צדיקים, אחד, שתיים ואותות ומופתים שבתורה. התגלות אלוקות על ידי צדיקים. אתה רואה צדיק? מה זה צדיק? לטשטש, לגלות, שכל העניין של הצמצום זה בשביל שתהפוך אותו לאור. ובשביל זה צריך נשמה של צדיק בעולם. בלי זה, בראשית ברא אלוקים, הוא ברא את העולם עם שם אלוקים וחותמת של שם אלוקים חזקה מאוד. חותמת חזקה מאוד. צמצום הראשון, זה צמצום הראשון. סילק את כל האור על הצד, כל הביורים בחסידות, שהצמצום לא כפשוט אומר, אבל זה צמצום. מה צריכים להתפלפל בזה על פי חסידות? הגזר יותר טעים מהרבה דברים אחרים. הפיתות טעימות. יוצא לרחוב, כל הזמן אתה רואה דברים חדשים, מעניינים. זה מעניין כמו האותיות במאמורים של הרבה? צורכים. זאת אומרת, הצמצום עובד חזק. תשמע, אני רואה את השיחות של הרבה, אני קורא, יש לי תענוג, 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 תענוג אלוקי. לא אתה מבין בדיוק, הצמצום חזק. אז מה הקדוש ברוך הוא נתן כדי לשבש את הצמצום ולתקן את הצמצום? להתהפך השורך לנוירה, יסגלוס אלוקוס על ידי צדיקים. לא כתוב שהצדיק עושה קונצים. יש כאלו שלומדים את התניא לא ברור. כשמדובר על איזה מויפסים שהצדיק עושה, זה כבר 2, 3, 4, זה כבר ערך מוסף. דבר ראשון, הסגלוס אלוקוס על ידי צדיקים. אתה רואה צדיק? מה זה צדיק? שאתה רואה את הקדוש ברוך הוא. רואה גילוי אלוקוס. רואה גילוי, אני רואה אותו, מספיק. אני רואה אותו, אני רואה אלוקים. אני רואה קדושה. אני רואה שיש בעל הבית לעולם. אני רואה שיש צדיק מושל ביראת השם. אנשים שואלים, מה זה התקשרות לצדיק? התקשרות לצדיק, הפירוש להתקשרות למי שמשדר לך אלוקות באופן גלוי בעולם הזה. בעצם ההנהגה שלו, לא מופ... עוד לפני המופתים, פשוט ההתנהגות שלו, ההתנהגות שלו, לראות אותו, להתחבר איתו, לחשוב מה הוא מדבר, לחשוב מה מעסיק אותו, מה מעניין אותו, זה גיל אלוקוס. אחר כך יש סום איפסים. אז י' ניסן, יום הולדת רגיל של בן אדם רגיל, אדם אומר, תשמע, הרב אמר לעשות התוועדות, אני עושה התוועדות, אני לא יודע אם אני אלם ואסתר או אני גילוי. נשום גילוי, גוף אלם, אבל הרב אמר, גמרנו, הרב אמר, תחיה עם הנשמה, אתה מוסיף אור אלוקי בעולם, לא מבין איך זה בדיוק, אבל הרב אמר, אולי בהתוועדות יעזרו לי להגיע לזה. זה שמדובר על איש פרטי. אבל שמדובר על רב, על רב, על נוסי, נשמה כללית, נשמה דאצילס, נשמה שכולה אלוקות, אז זה התגלות אלוקות. אז אם אדם שמח ביום הולדת הפרטי שלו, למרות שיש לדון על איזה שמחה תהיה, אבל שמחים, נו, שמדבר על יום הולדת של הרבי, יום הולדת של צדיק, מה זה צדיק? מה זה צדיק?
צריך לשים שלט בבית, צדיק זה איסגלוס אלוקוס על ידי צדיקים. לגלות את השם בעולם זה על ידי צדיקים. חבר'ה, לחיים, לחיים, זה פשוט צריך להגיד לחיים. צריך להגיד לחיים כי זה כתוב, מבואר, אבל צריך לחשוב על זה. צריך לחשוב. מתאספים ביהודה לפניסן לכמה שעות כדי לחזור למה שאנחנו. מה זה יהודה לפניסן? מה זה יום הולדת של הרבי? איסגלוס אלוקוס על ידי צדיקים. השם מתגלה בעולם שיש רבי. ככה השם מתגלה. חיים לחיים. יפרח ביום מוצאתי עד בלי יוריה. יפרח ביום מוצאתי. Tiridim bam bam hoy tiridim dam bam bay hay tiridim ah kai ay
יום הולדת של רבי זה איסגלוס אלוקוס, גילוי אלוקות בעולם. שיורד לעולם נשמה של רבי זה גילוי אלוקוס, איסגלוס אלוקוס על ידי צדיקים. שיהודי חושב על הרבי, שיהודי לומד מאמר של הרבי, שיהודי לומד שיחה של הרבי, שיהודי שומע איזה וורט או סיפור מהרבי, מה זה עושה אצלו? הוא מתחיל לחוש שיש עניין אלוקי בעולם מעבר למה שהוא רואה בעיניים שלו. העולם הזה מעלים,
למה העולם הזה מעלים? מכיוון שבראשית ברא אלוקים, מכיוון שהעולם הזה נברא על ידי שם אלוקים, כמו שכתוב במאמרים של פסח, שהכל מתחיל מהצמצום של שם אלוקים. יש בחסידס מדברים מה זה יציאת מצרים. אז יש מאמרים שמבואר שיציאת מצרים הכוונה לומר, יציאת מצרים הכוונה לומר שיהודי יוצא מהמיצר של הנפש הבאמית. יש לפעמים מאמרים שמבואר שמה זה יציאת מצרים, שיהודי יוצא ממיצר של נפש הטיביס. בחסידות מבואר של לצאת ממצרים יש מושג שנקרא מצרים דקדושה. מצרים דקדושה. מאיפה מתחיל המצרים? אז הרב מבאר במאמרים, וזה כתוב כבר במאמרים לפני זה, שהמצרים מתחיל מצמצום אורישי. כשמכוונים לצאת ממצרים, צריך לבקש, בוא נצא מצמצום הראשון. מה הצמצום הראשון? הצמצום הראשון גרם שהעולם ייראה כמציאות. זה הצליח. זה הצליח. זה הצליח. הצמצום הראשון הצליח, שמה? שלא מה זה? זה הלם ואסתר. אתה יוצא לעולם, אתה שומע אנשים מדברים. היום ראיתי במכתב מהרבה. הרבה כותב, במצרים היה עבד זרה של כבש. היום עבד זרה זה הדולר. הדולר, כך הרבה כותב, מכתב כללי. הפולחן של עבד זרה שלהם זה הדולר. אנשים סוגדים לכסף. אדם כל היום חושב, רגע, איך אני אסתדר? איך אני אסתדר כלכלית? איך אני אסתדר כלכלית? איך אני אסתדר כלכלית? איך תסתדר כלכלית? איך שתסתדר רוחנית? זה התשובה. כן? אם אדם העניינים הרוחניים אצלו בהתגלות, אז זה מסתדר, זה מסתדר, זה מסתדר, זה מסתדר. מוקדם ומאוחר זה מסתדר. הרבי סיפר בשנים הראשונות שהיה חסיד של אלתרבה שבא ואמר לאלתרבה, אני צריך את זה, ואני צריך את זה, ואני צריך את זה. אלתרבה אמר לו, כל מה שכתבת זה נכון. שכחת דבר אחד. בשביל מה צריכים אותך? אתה צריך את זה, ואתה... בשביל מה צריכים אותך? בשפה של הניגלה זה נקרא, העיקורת דין הפרחה. הפרחה על עיקר העניין לכתחילה. אתה אומר, אתה צריך ואתה צריך. מי אמר שאתה בכלל צריך להיות? אתה אומר שאתה צריך. שיילה, הוא כותב שהוא צריך, אחר כך יש לו דף ארוך שלא ממלאים את מה שהוא צריך. העיקורת דין הפרחה לכתחילה, מי אמר שאתה צריך להיות בכלל? זאת אומרת שדבר ראשון, יהודי צריך לשאול את עצמו, מה קורה איתי, מה עם המציאות שלי, מה התפקיד שלי, מה העניין שלי. אז שרבא בא לעולם, העניין של הרבא זה לגרום שיהודי יזכור על הכוונה של הבריאה. ומכיוון שדורש אבוידה, על הצמצום לא צריך אבוידה. הצמצום עובד. אדם קם בבוקר ומרגיש צורכי הגוף. אדם יוצא לרחוב, הוא רואה שכולם חיים עם העולם. עם שם אלוקים. שם אלוקים יש לו הרבה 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 לבושים. העולם כל הזמן נמצא שם. ואתה צריך להיות נציג של שם הוויה. מה זה שם הוויה? שיראו אותך בעולם, ישמעו אמונה בהשם, אשגוח הפרוטיס, אבס השם, אבס ישראל, מצווה, אידור מצווה, מצה, זה יהודי. איך, אני חי בעולם, כולם מדברים כסף, כבוד וקריירה, ואני אדבר על משהו אחר, איך? כל העולם מדבר על זה, כל העולם, כולם מדברים על זה ועל זה. אני זוכר פעם בהתוועדות הרבי אמר, עבד זרה של היום, איך להשתוות לכולם. איך להיות כמו כולם? מה, אני אהיה יוצא מן הכלל? אני בשבת בבוקר בשעה 7:30 כבר יהיה בבית הכנסת? חסידים גדולים ממני מגיעים ב9:30. אז אני אהיה משהו יוצא מן הכלל, מה, אני אהיה כזה חיצן? זה חיצן. להיות ב7:30, ב8 בבוקר בבית הכנסת? הבית הכנסת מה? ב9:30 מגיעים כל העולם. אני לא מפחד מהקליפה שאני אלך עם איזה כובע ירוק. זה לא מדבר עליי. אבל אני רואה שבפועל האנשים רציניים מגיעים 9:30, 7:30 ללמוד חסידות בשבת. מה, זה, אתה חושב שאני צריך להיות שונה מכולם? אני חושב שאני כבר חיצן. אני יושב עם עוד 20 יהודים
ו-50 מגיעים ב-8 וחצי, וה-100 מגיעים ב-9, וה-150 מגיעים ב-9 וחצי. אז מה, אני אהיה שונה מכולם? מה, אני אהיה שונה מכולם? זה קליפה קשה מאוד, להיות שונה מכולם. אני עושה, עכשיו ראיתי, הרבי כתב לאיזה יהודי, הרבי אמר לו, הרבי מנה מקומות שהוא היה בעולם, הרבי אמר, איפה שהייתי ראיתי שאנשים שנמצאים מושפעים מהסביבה. הרבי מנה, הייתי בלנינגרד, הרבי מנה איזה 5-6 מקומות. איפה שהייתי ראיתי אנשים מושפעים מהסביבה. אם אדם בא למקום והוא רואה בשבת בבוקר בשמונה וחצי יהודים יושבים ולומדים חסידס, הוא בא. אז מה זה התפקיד של הרבי? מה התפקיד של הרבי? מה אתה היום יהודה לפניסן? יהודה לפניסן צריך להרובנו לשבת ביחד, לשמוח בשמחה. מה אנחנו שמחים? מה השמחה? שכתוב בתניה שרבי עניינו איסגלוס אלוקוס על ידי צדיקים. איסגלוס אלוקוס על ידי צדיקים. זה שיש מציאות של רבי בעולם, זה התגלות אלוקית. התגלות אלוקית. מה הרבי מדבר? מדבר אלוקות. אדם קשור לרבי, הוא שומע דבר אלוקי. חבר'ה לחיים, יש כזה מושג שנקרא you took off. אתם יודעים מה זה נקרא you took off? נו, מתרוממים. כשאדם עולה לטיסה, הוא מתרומם. כל אחד יש לו על הראש כל מיני עניינים. עכשיו צריכים להיות במצב כזה שאדם מתרומם. יהודה לפניסן יושבים בהתוועדות, בסדר, כבר אחרי 10 בלילה, כבר נמתקו הדינים בשורשום, אפשר עכשיו אפשר כבר להתוועד כמו שצריך. חיים, לחיים. חיים, לחיים. אבל זה גיקים איפה ידע לפניסן. הגיעו לידע לפניסן, לפעמים בואי בריק. גיקים. יש גם מרעננה, גיקים. יש גם מרעננה, גיקים. לית, לית, נקבע, נמידה, נמודה. חיים, ברי של חיים. איי, חיים, ברי, ברי, בלייב פריש, בלייב פריש. אני יכול לברך אותך. אני יכול להגיד לך בלייב פריש. דבנו, פברי, גאוף מפצועים. פברן, מה שבור לך בפנים תעביר אחרים. חיים. נשתוק עם ויימר, נשתוק. צגנדי. קום מבוגד. חיים, חיים, שמח נסח שמחס. אוי ואי שיום דום לבוי זינו ושלא יחד בלבד עומד עלינו לחלוי זינו אלא שבכל דור ודור אוהים דים עלינו לחלוי זה יעקוד אשבור ובור
Ya Kodesh Baruch Hu Matzileinu Ziyon Ha Kodesh Baruch Hu Matzileinu למה אתה אומר חיסר תוג ביהודה לפניס? למה אתה כזה פנימי? לך עם חיסר תוג, שידעו שאתה חיץ. שידעו שאתה חיץ. שידעו שאתה חיץ. לך עם חיסר תוג, מה אכפת לך? ידעו שיגידו שחיץ, יגידו שאתה חיץ. בסדר, אז זה הטבעי, מה אתה מוכר? תגידו שאתה חיץ. בסדר. אז ירדו עליך קצת, תגידו, איך זה מתאים לך? זה החסידי שריד, זה מתבטא יהודה חיים. אתה הולך גם שמאל על ימין, מה קורה לך? אתה מגיע ימין על שמאל. ברוך השם, ברוך השם. איך אני אוהב את הגבורה שלו, אין לך מושג. היה פעם בחור שלך שעולה בצורה כזו, ועולה ואמר לו שתגיד לאמא שלו, שתגיד לו כפתור כאן, ואז היא ילך לך, שתגיד לו עוד כפתור אחד, אמרו. ביחד. הרב אמר לו, תראה לי, אבל שתגיד לו כפתור אחד. חיים. הביאו וקיבלו מיליון. חיים. הביאו הזמן לחזור לעניינים. חיים, עדי לחיים, רונן לחיים, חבר'ה לחיים. שני זה עצמא, זה התחלה אצלך. חיים לחיים, שיהיה לו רצוח ושליחות. אמן. חיים מורן. ושתכבד למה שחיים רוצה, מזלות ובן. אמן בן מורן. אמן, אמן, כן. אמן בן מורן. ושלח הנחת בילדים. אמן. חבר'ה לחיים. חיים לברוק. כל, אנחנו נמצאים השנה, דבר ראשון, יושבים ביחד כמה ימים לפני פסח, ביחד. יש תענוג יותר גדול מזה? אין תענוג יותר גדול מזה. יושבים יום שלישי, אור ליהודה לפניסן, יושבים חסידים ביחד. הרב עכשיו יושב ביחד עם חסידים. אנחנו יושבים ביחד. אין תענוג יותר גדול מזה. ולמי שיש תענוג כאן, ולכולם יש תענוג כאן, אין תענוג בדברים אחרים. אני רוצה להגיד וורט ששמעתי מהרבא. הרבא דיבר בנוגע למוישה רבנו, מה זה העניין של 120 אצל מוישה רבנו. השנה אנחנו מתחילים להגיד לרבא מזמר קוף חוף. מזמר קוף חוף. במזמור של הרבא זה מזמור כללי של עם ישראל. יהודי צריך להיות לו כוח בקפיטל של הרבא. השנה האחרונה זכינו להגיד קוף יוטס. זה היה מאוד גשמק. מה היה גשמק? ככה אומרים את המזמור של הרבא דקה, חצי דקה. קוף יוטט, היה ככה כמה דקות. היה זמן, זמן, זמן. ובעולם הזה זה עובד לפי זמן. כשאדם עושה דבר בזמן, זה תופס את המציאות. קוף יוטט זה עבר עם הקפיטל.
שעבר עם הקפיטל. קופיטל זה קפיטל חם, חם, חם. שמה זה פברינגן טוב. אתם יש שם התוועדים, דוד המלך התוועד. כל קפיטל היה התוועדות. יש כאיזה התוועדויות קצת יותר ככה, כלומר, המשפיע היה בדינים. יש התוועדויות ככה, ורם, ורם. קוף יוטט היה ורם הקפיטל. ורם הקפיטל, זה ורם, ורם. המון פסוקים, המון פסוקים. וסלחו ברחובו, כי פיקודךו דורושתי. סוסו מייחי על אמרותךו כמו יצא שולול רוב. היה שם פסוקים מתוקים. קוף חוף זה מיילים בקוידש. מיילים בקוידש זה עלייה, דרגה יותר גבוהה. דרגה יותר גבוהה. השמעתי פעם מהרבא בהתוועדות של סוכס, הרבא אמר שקוף חוף קשור למוישה באופן מיוחד. איך זה קשור למוישה? הגמרא שואלת בחולין, נדמה לי. הגמרא שואלת, מוישה מן התורה מניין? מוישה מן התורה מניין? כל התורה זה מוישה. אבל איפה יש בתורה עוד לפני שמוישה נולד? איפה כתוב על מוישה? אז הגמרא אומרת, כתוב בשגם ובוסו. בשגם זה גימטריה מוישה. בשגם. אויסיאס מוישה. מוישה זה 345. בשגם, ככה הגמרא אומרת. מה כתוב בהמשך? בשגם ובוסו ואויו יומוב 120 שונו. כמה שנים משה רבנו חי? 120 שנה. 120 זה סיום של עניין. סיום. ואויו יומוב 120. מה זה 120? כתוב בספרי, אני חוזר על דברי הרב. כתוב בספרי שמוישה רבנו חי 120 שנה. הלל הזוקין חי 120 שנה, רבי יוחנן בן זכאי חי 120 שנה. לא מדלימד והיה לצי. 120 שנה. כשהרבי דיבר בזה, הסביר מה זה העניין של 120, אמר הרבי, העניין של 120 זה שלימוס אבירו של אילומאזה. הרבי הסביר את זה באותיות של חסידות ובפשטות העניין. תוף שימן. תוף שימן פעם אחת. פעם שנייה היה בתוף שימון מחס, בסוכס. סוכס ביום, ביום של מוישה רבנו, הרבי דיבר על זה. ממחס. אומם זין, אומם מחס. הרבי אמר, מה זה עניין של 120? אומר ככה. השם ברא את העולם בראשית ברא אלוקים. כתוב בספר יצירה, שלכל מילה יש צירוף. שתי אותיות עושים שני צירופים. א', ב', עושה צירוף אב, בא. שלוש אותיות עושים תשע צירופים. שש צירופים, סליחה. ארבע עושים 12. 24. 24. 5 עושים 120. 5 עושים 120. חיים, לחיים. יש פה מתמטיקאים שיודעים את זה לא מספר יצירה. הם יודעים את זה מחוכמת חיצוניות. גם טוב, גם ברוך יהיה. לא החזרתי לו, אני רוצה להדליק אותו. להדליק אותו. צריך, בהתוועדות צריך שיהיה כמה דולקים. כמה צריכים להיות דולקים. עשיתי שפברנגן, שיושבים כולם כמו הרצאה, שישכים פברנגן. אז 5 אותיות, אוי סימקוף חוף צירופים. השם אלוהיקים יש לו 120 צירופים. מתוכם, אלוהיקים, יש א' למדי אלוהיקה, ויש י' מ'. ה-48 צירופים האחרונים של שם אלוהיקים זה קשור עם היניקה של הקליפה של, של החיצוינים בעד מזבני חום. היניקה של קדושה קשור עם הצירופים חוץ מ-48. 48 צירופים הרי צריך להחיות גם את אלומזה. אלומזה יש לו כוונה, זה התאי רבל. רבי יוסף ויינברג, גאון השולם, כתב לרבא שהוא שמע מרבי ברוך פרידמן בוורשה שאלומזה נישקנינה, מדף ששימח עם קינצימס פני אלומזה. אז הרבא כתב לו, אדרבה, אל תרבא כותב שמצימס אפשר לעשות מתם עם כאשר אוהבתי. אלומזה, כן, אנחנו נותנים צימס. הוא שמע מחסידים
שלא מה זה, מה שווה העולם הזה, מה אפשר לעשות? מה שכן צימס שלא מה זה עושה? אתה עושה מזה צימס? כתב לו, אל תראה בו, כתב בטעני עד הרבה, ומצימס אפשר לעשות מטעמים. אז הוא לא מה זה, יש לו צירופים, אז הוא לימד אותם שמה זה קיצר, הוא אמר עד הרבה. אז קוף חוף צירופים, יש את הצירופים האחרונים, שזה קשור עם אלו מה זה, אלוקים אחרם. אמר הרבי בהתוועדות של מוישה רבנו, ש-120 זה בירור שמוישה מברר את כל 120 צירופים, הוא סבר נישלם דתיקון פון שם אלוקים. כל הבעיה של אלו מה זה, מה הבעיה של אלו מה זה? בראשיס בור אלוקים. באותיות יותר גבוהים, מה הבעיה? אני מסוגריים, פעם בהתוועדות של סוכס הרבי דיבר על איזה עניין, לא סוכס, פסח. אז רב אמר, בנידריקי איסס, הרב דיבר שכתוב בפרי יצחיים זה עניין. אז רב אמר, אני אגיד את זה בנידריקי איסס, והוא ציטט משהו מהיצחיים. הוא אמר, אני אגיד את זה מתנידריקי איסס, כך אמר. חלדוזוג מתנידריקי איסס, שתיתם פרי יצחיים, עד לזיבו כסבי עשיר. דוסתי עם בנידריקי איסס. הנה אחרי ורטר, אמר, אם נידריקי שתיתם פרי יצחיים, אז הזיבו בעשיר. אמרתך, רובגינץ הוא פרי יצחיים, צריך לרדת. על כל פנים, אז מה זה 120 צירופים? 120 צירופים, הכוונה לומר שמשלימים את התיקון של העולם הזה. אני רוצה לדבר את זה בעברית פשוטה. בעברית פשוטה, בעברית פשוטה. בעברית פשוטה, מה ש... בפשטות, צריך להגיד, חבר'ה צריך להגיד לחיים. י' ניסן זה טשטוש של צמצום הראשון. זה תיקון לצמצום הראשון. צמצום הראשון, בראש לסבור הליקים. צריכים אבל לתקן את צמצום הראשון. מי יכול לתקן? איסגלוס אלוקוס על ידי צדיקים. יהודי שקשור לרבה, מה העניין שלו? לתקן את צמצום הראשון, לא פחות מזה. לא פחות מזה. אתה יוצא לרחוב, אתה ממסד את צמצום הראשון, או שאתה מתקן אותו? זה יהודה לפניסים וזה חסידים של הרבה. אתה פוגש יהודי, אתה מראה לו שאתה מבין בו אלו מה זה. ראיתי הדתי הזה דווקא מבין בעולם הזה. הוא משלנו. הוא מבין בפוליטיקה, הוא מבין בכסף. הוא מבין דווקא, ראיתי, הוא באמת דתי, אבל הווי כל הדתיים כמוהו. מבין טוב בעולם הזה, מבין, יודע להסביר עניין. גם פוליטיקה, גם ביזנס, הוא חבר'ה מה. הווי כל הדתיים כמוהו. אז היינו אוהבים את כולם. או, שומע, תשמע, הדתי הזה הוא פנאט כזה, פנאט, הדתי הזה. פוגש אותי תפילין, מצא שמורה, אלוקות, רבה, צדיקים, סיפורים, הוא משהו, הוא קצת מסובב, הראש שלו מסובב, הוא לא מהנורמלים, זה לא מהנורמלים. לא מהנורמלים, הוא נורמלי אבל לא נורמלי. הוא מדבר נורמלי אבל לא מדבר נורמלי. לא יודע, הוא נורמלי או שהוא לא נורמלי. אני מבולבל, הוא מבלבל אותי. יוצאים לעולם הזה, השאלה היא ממסדים את צמצום הראשון, או שממסדים את התיקון של צמצום הראשון. אז הרב אמר שמי שנמצא בו אלו מה זה, הוא אמר, הייתי הרב מנה, מושפעים. נו, אז צריכים להיות קשורים ליהודה לפניסן, כדי לא להיות מושפע מאלו מה זה. מה, תחשוב לרגע. אני מדבר עכשיו אותיות בעברית פשוטה, בלי אותיות מפרי יצחיים. בלי הנידריקי אייס מפרי יצחיים. זאת נידריקי אייס מפרי יצחיים. בואו נדבר בפשטות. אלו מה זה מבלבל. עולם הזה מבלבל, כן או לא? לא מסכימים איתי. רונן, עולם הזה מבלבל או לא? כן או לא, דבר בעברית, הם מתביישים. לעתים קרובות. לעתים קרובות, יופי. עולם הזה מבלבל. עולם הזה מבלבל, למה? כי בראשיס בור הליקים. צמצום הראשון זה רציני. צמצום הראשון זה לא חכינג, זה לא משחק. צמצום הראשון זה צמצום הראשון. צמצום האלה כיפשוטו, אבל הוא צמצום. חסיד איזה קונצים אחר. צמצום אבל אין כיפשוטו. לא אומרים שאין צמצום. יש צמצום? וזה רציני? אבל זה לא כיפשוטו. זה רק חסיד יכולה ככה לעשות כאילו קונצים. יש אומרים שלא רוצים להכיר את העולם, אין צמצום, אתה חי בדמיון. יש כאילו, יש צמצום חיים בעולם. יש עולם, אבל זה לא כיפשוטו. זה לא כיפשוטו. אתה רואה בתים, ואתה רואה אנשים, ואתה רואה אנשים מדברים על כסף. בעברית, עברית פשוטה, עברית פשוטה, את לא בעברית פשוטה. היום מתחיל שנה סקוף חוף של הרבה. משלימים
את הבירו של 120 צירופים. האחרונים, הסיום, הסיום. שיש משהו שנדמה לך עדיין שלא מה זה תופס מקום. הצירוף האחרון, נדמה לך עדיין, עדיין בכל זאת עולם הזה עדיין מדבר קצת. תברר גם את זה. והיו יום עוד 120, מה התפקיד של משה רבינו? לתקן, להמתיק את כל הצירופים משם הלכים. מה, אתה רוצה להגיד לי שזה לא... הייתי באיזו התוועדות לפני כמה זמן. לא, לפני שבוע. בבית שמש, עיר של חסידים ואנשי מעשה. הייתי שם בהתוועדות בבית שמש של חסידים. שבוע. אז אמרו לי, הרב, אתה לא ריאלי, אתה מדבר, אבל זה לא ריאלי מה שאתה מדבר. אז אמרתי להם שהמילה ריאלי לא כתוב לא בניגלה ולא בחסידס. לא שמעתי זה אף פעם. לא שמעתי לא מערב באף פעם ריאלי. לא ראיתי בתורה שבכתב באיזה מים מחזל ריאלי. ובתיאור של ריאלי, לא יודע מאיפה לא ריאלי. מה זה ריאלי? מה זה ריאלי? ריאלי, יש ריאלי. ריאלי, ראוי. ראוי, יש ראוי. ראוי, ראוי זה כינוס ילדים. שכל עם ישראל מתאסף, זה יש ראוי. אבל לא ריאלי. ראוי, יש ראוי, לא ריאלי, ריאוי, מה זה ריאלי? אומר לי, זה לא אומר, אתה מדבר, אבל זה לא ריאלי, אתה מדבר בהיפנוזה כזאת. אומר לי, אתה מדבר בהתוועדות, זה בהיפנוזה. אומר, תחזור למציאות, זה לא ריאוי. מה זה ריאלי? יש 120 צירופים ששם הליקים, שהם גורמים שלא מה זה ישחק משחק, ולא מה זה עושה משחק טוב. ישמיד הסגבורה של הקדוש ברוך הוא, עובדת 100%. יוצאים לחוץ, אתה שומע בוקר טוב, אז מה נשמע? מה זה? אתה שומע אנשים מדברים משם אלוהיקים, מהצירופים האחרונים. לא מדברים מאלוהיקים ביצחיים, מדברים מהצירופים האחרונים. מהצירופים האחרונים של שם אלוהיקים. ובא יהודי, שם הווי, קראנו ההפטרה האחרונה, אתם מידי. יהודי יוצא לעולם, הוא עד על הקדוש ברוך הוא. אם יהודי עם כובע וחליפה וציצית ושיחה של הרבי בכיס יוצא לרחוב, הוא אומר, תשמע, הוא בן אדם כמו כל האנשים, אלא זה המנש במנש, זה פיין, הוא בן אדם נחמד, כובע בלי אבק, חליפה נקייה, כך צריך להיות כובע בלי אבק, אבל הוא מדבר ריאליטי, הוא מדבר על המציאות. מה, אתה באת לחזק את צמצום הראשון? אנחנו כבר עובדים עליו 3,330 שנה לתקן את צמצום הראשון. אז אתה בא לחזק את צמצום הראשון. זה עולם הזה משם אלוהיקים. אתה קשור עם הרבה, שם הוויה. היום שנת, התחלת שנת 120. אני חוזר מה שמעת, חשבתי לזה יהודה לפניסים. מה זה יהודה? לא. אני יודע שיהודה לפניסים זה סגלוס אלוקיס. תחשבו לרגע, מה זה רבה? מה זה הרבה? מה זה הרבה? מה זה הרבה? מה זה הרבה? כל מי ששמע מהרבה הרגיש נשמה. הרגיש נשמה, הרגיש קדושה, הרגיש אלוקות. כל מי שאתה מספר לו היום וורט מהרבה. וורט, נקודה, מייסה, מה הוא מרגיש? הוא מרגיש שאני נשמה, אני לא גוף. הרפילד פנימיס. הסגלוס אלוקות. מה אנחנו בתור חסידים צריכים לעשות? להיגלות את האלוקות שהרבא מתקן את אף 120 צירופים. נו, אסכול השנס 110, כך הרבא אמר. מוישה רבינו ואוי יום 110. הוא לא מוכן להשאיר צירוף אחד מחוץ לתמונה. כל הלבושים, כל ההצגות של שם הליקים, כל המעטפות האלו, כל ההצגות האלו, שם הליקים שקראו לו בשנה האחרונה, קראו לשם הליקים קרונה. בחירות, ברוך השם, כל הזמן. כל הזמן יש שמות חדשים. היצר הרע כל הזמן מחליף שמות. שנה שלמה הוא אמר, קוראים לי קרונה. קרונה, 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 תיזהרו. הכל בצד הקדושה, בסדר. אבל מה הוא רצה? אלם ואסתר. מה חסידים עשו? ועדים דרך הזום. מתוועדים ביתר סט, עוזרים אחד לשני ביתר סט, מחזקים את השיעורים יותר, מתקרבים אחד לשני. שם אלוהיקים יש לו כל מיני קונצים. 120 לברר את כל הצירופים. אם אתה יוצא לרחוב ואומרים, תשמע, היהודי הזה הוא גם כזה מנומס. הוא גם כזה שם אלוהיקים. מה, זה לא טוב שם אלוהיקים? בוס ויסט, שם אלוהיקים זה לא טוב?
עכשיו זה נשגות, שם הליקים, בראש יסבור הליקים. נן. אתה שם הוויה, אתה שם הוויה. מי שרואה אותך צריך לראות, לא, צריך לשמוע מהפה שלך, שנוזל לך שם הוויה מהפה. איך? יהודינו, יש לך כבר מצה שמורה, הספקת יום תפילין, מכרת את החמץ. נו, מתי אנחנו לומדים חסידס מחר? אתה בא מחר לחסידס, לומדים מחר. תפסיק, מספיק, כמה? לא, זה השפה שלי. אתה קצת מבולבל. אנחנו חיים בעולם ריאליטי. כסף יש, כבוד יש, מעמד יש. חבר'ה, היום זה אסכולס, אשנס, עקוף חוף. אשלומס, מילוי. אין לי הסברים על הקדוש ברוך הוא, ואני לא מחפש הסברים. אני חוזר על דברי הרב. הרבי דיבר שמוישה רבנו משלים את התיקון והבירור של 120 צירופים, זהו ואוי יומו 120 שנה. זה בלייפטישקין, שום לבוש, לא נשאר שום לבוש מאילו מה זה שהוא יהיה אלה ואסתר. אתה אומר, תשמע, האדם הזה בעבודה שלי, אליו אני לא יכול לגעת. וזה, תפסיק, זה השלמת הבירור, גם היהודי הזה תמצא. יותר בפשטות, לא תשמע, אל תיגע בי ברגעים האלו, אני לא יכול. כן תיגע, תשלים את הכל. הכל מתחיל, הכל מתחיל משבת, שבת, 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 שבת. שבת צריך להיות אצל יהודי, חסידי של שבס. יהודי צריך להיות בשבת, הופגים, הופגים. שבת יהודי צריך להיות שם הווי. שם הווי, להיות מרומם. שבת צריכים ללמוד חסידס ברחוב, צריכים להתוועד בעריכות, צריכים להתפלל ברצינות. צריך להתפלל במתיקות, צריך להכניס את העיניים לסידור, להתפלל בחיות. שבת, שבת זה גילוי שם הוויה. כשנכנסים לבית כנסת חסידי בשבת, צריכים להרגיש אלוקות, להרגיש אלוקות. זה לומד מיימר, זה לומד פברנגן, זה מתפלל, זה מסתכל באיזה ספר. מפילת אלוקות, זה שבת. שבת לפני התפילה בבית כנסת חסידי, לא שאין דבורים בטיילים, אין אפשרות שיהיה דבורים בטיילים, אין אפשרות. סביל צריך נשת. זה לא, לא, לא מתחשק לי לדבר על דברים אחרים. חבר'ה לחיים, יהודה לפניסן, אסכול השנס עקוף חוף, ואויו יום אוב מאו ועשרה, משלימים את התיקון של שם הליקים. אם חשבת שיש איזה לבוש של שם הליקים שאי אפשר לברר, זהו. עכשיו מוישה משלים את זה גם. חבר'ה לחיים, לא להיות ריאליטי, להיות עם הרבה. חיים. גיב לחיים. השם נאמר לנו כל השמחה לטבו בבריאות ובצום בשמחה גדולה. כל הברכות שהרבי בירך אותך שהתקיימו למטה מסורת פורים בטוב הניר והניגלה. אמן. Oh!
הזכרתי בהתוועדות מבינת לפני שנתיים שקנו את הספרים. כן, כן. חזי, אני רוצה להגיד לך משהו, אבל לא מתכוון אליך, מתכוון לכולם. חזי, חזי זה חזקר, נכון? חזקר. חזקר. הסימן, חזקר. חזי. חזי. הסימן של יהודי חסיד שקשור עם הרבה, שהוא מפרגן לכל יהודי. זה הסימן היכר. אם אתה רוצה לדעת מה זה יהודי חסיד בדור שלנו, שהוא מפרגן לכל יהודי. יש כאילו שיש להם חורים גדולים במכנסיים, אז איך אפשר לפרגן להם? יש חורים גדולים. מה, אני רוצה, הייתי רוצה לפרגן לו. אבל אני לא רואה למי לפרגן. תחפש איזה מקום שלא קרוע, תדבר על זה, ובכוח זה תתקן ותתפור גם את החור במכנסיים. אבל אם אתה, חזי, מוישה, ינקל, חצקל, לא משנה, נהיה מבינים על החור במכנסיים, זה לא חסיד בדור שלנו. חזי, אתה שומע או לא? לא שומע. רב אריה לחיים. חזי, תשמע, בהתוועדות חסידית יש מושג, הרב לוחובסקי מסתומק כבר דיבר איתכם על זה הרבה, שיש מושג של עולת נדבה. עולת נדבה זה מי שזוכים לדבר איתו מהתוועדות, מתכוונים לכולם, אבל מתביישים להסתכל לצדדים. אז מדברים איתו. אני לא יודע אם אתה עולת נדבה, אני לא יודע, כן. לא יודע, אבל עכשיו, אולי עכשיו, רק רגע, לדקה, עולת נדבה לדקה. לדקה. קורבן ציבור לדקה. תשמע חזי, תשמע. אני רוצה להגיד לך משהו מעומק הלב. אני אומר לך, אני לא אומר לך,
אני אומר לעצמי, אבל אתה יושב מולי, הפנים שלך מחייכות, ואתה איש שמח. אני לא יכול לדבר לאנשים עם פנים מקובצות. אני לא יכול, לא יכול. יש לי בעיה, אנשים מקובצות זה עשיר. לא, הפנים מקובצות אני מחפש איפה לא מקובץ. אני מחפש איפה... אבל חזי ברוך השם מחייך, מחייך. מחייך, הוא איש שמח, הוא איש אופטימי. אפשר לדבר איתו על הכל. אפשר לדבר איתו על הכל. חזי תשמע. אנחנו נמצאים בזמן שהרבי רוצה שכל הרבי והקדוש ברוך הוא, מה שהרבי רוצה הקדוש ברוך הוא רוצה, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה הרבי רוצה, זה הולך ביחד, אין מחלוקת שם. אני מספר משהו לרב גלוחובסקי שהוא מסתום יודע, אני חוזר על זה. שמעתי מרב שלמה קונין. שלמה קונין, אני לא יודע כמה אנשים מכירים אותו פה בזה, אבל הוא השליח בקליפורניה, הוא יהודי שאני ראיתי בעיניי איזה חיבה הרבי מראה לו. אני אספר דבר אחד. הוא היה מגיע לרבי לפעמים לשבתות, פתאום לשבת ביום שישי בצהריים. הוא היה מחכה ביום שישי שהרבי היה יוצא מהחדר להיות בהדלקת נרות עם הרבנית. הרבי נהג להיות עם בהדלקת נרות עם הרבנית. כך היה המנהג של כל הרבים. הרב היה יוצא 3-4 דקות לפני הדלקת נרות לספרייה להיות עם הרבנית בהדלקת נרות. הוא היה מגיע מטיסה ב-2-3 בצהריים, קליפורניה לשבת, היה נוסע במוצאי שבת ביום ראשון, מגיע לשבתות. הוא היה מגיע פתאום, הוא היה מגיע ככה בלי הכנות, הוא היה מגיע. חסיד מגיע, יש דברים שאי אפשר לפי הפרוטוקול. אם כל עבודת השם תהיה לפי הפרוטוקול, זה לא הולך. יש דברים שצריכים להשתפך. קרה אקסידנט, קרה תאונה, פתאום התפללתי ברצינות היום. מה, תכננת? לא, חשבתי להתפלל מאוד בקיצור. אבל פתאום התמילים בתפילה, היה מילים כאלו מעניינות, היה מים רציני, החלטתי היום אני קצת מתפלל. מה, תכננת? לא תכננתי. אבל היה כזה מיימר טוב, ידה לפניס, למדתי באמא שתי עושה יום. החלטתי היום אני קצת מתפלל. זה היה תאונה, בסדר, תאונה, קורא תאונה, קורא תאונה, בסדר, קורא תאונות. חזי, חזי לא מקשיב, חזי לא מקשיב. או, צריך להגיד לחיים כולם, חזי והרב... יעקב שמואלי. חיים, מחר בבוקר, אתה בא עם השתי עושים, ללמוד אותו בלי הגבלה. גם אם תראו שהשעון אומר 9, אומר 10, אם יהיה בעיות בבית, יש לי כמה יועצים לשלום בית. יש לי סוללה בצפון, הרב גלוחובסקי גם פה הוא לא כזה, הוא גם יודע בזה, יש לו בזה יד ורגל. אם יהיה בעיות רציניות, נגייס את טובי המוחות לסדר את השלום בית. ואם יקרה שהאישה תגיד, הגעת ב-12, אתה חושב שאני לבד יכול לעשות את הכל? בסדר, תיכנס עם הראש למטה, תתחיל לשפשף. הנה הרב מוכן. הרב יגייס את טובי המוחות לסדר את העניין. הרב מפורסם בכל העולם שהרב מומחה לשלום בית. איפה תיכנס בגוגל, בטוב, מומחה לשלום בית, הרב גלוחובסקי. תסתכל בגוגל. תיכנסו היום בערב, גוגל. אבל זה הולך, זה מוכן להיות, זה מצליח. תשמע, אי אפשר להתווכח עם עובדות. אז אין לך מה לדאוג מזה. אבל מחר ככה ללמוד חסידות ככה ברחוב, ברחוב. לא, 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 זה האחריות שלי. זה אני דואג. זה אני דואג, זה תעשה שלי. זה אני אדאג. החבר'ה קדיש תעזור. לבעל שם. חזי, לבעל שם טוב היה החבר'ה קדיש. תהיה מהחבר'ה קדיש של הבעל שם טוב, ופחות תתעסק בחבר'ה קדיש עם המכוניות. תהיה בחבר'ה קדיש האמיתית. לא תצטרך להיות בחבר'ה קדיש האחרים. נומו, רגע, חזי. או שלי מקונן. אז הוא היה מגיע הרבה פעמים בשבתות. ערב שבת היה לו סצן גילוח. סיפור בתוך סיפור. הרב גלוחובסקי יחזיר אותי למקום. יש בשיחות של הרבי הרייץ על יקותי אלפלר. יקותי אלפלר היה חסיד. עוד היה חסיד. לפעמים היה לומד איזה מיימר. היה לומד איזה מיימר, והרבי רייץ כותב, שאותה משיין גיטון. זה ישוע. אוף. הפלש גיטון.
למד איזה מיימר, וואה, תדלפים איזה מיימר, סיפור בתוך סיפור. שמעתי פעם מיהודי שלמד עם רבי ינקל לנדור סידר. אז הוא אמר, תשמע, לא הבנתי מה שהוא דיבר איתי. ראיתי בא לשיעור, לשמוע שהוא אומר, אוש, אוש, וזוקטרדו, וזוקטרדו, וזוקטרדו. הוא לא יצבר שום דבר, הוא אומר, כל פעם בשיעור. אני שמעתי מיהודי שבא לו לשיעור כל שבוע. אני צריך לזכר אותו גם. ליאנקל לנדור. אז הוא אומר, הוא לא היה מסביר. הוא אומר, הוא היה לומד לקוטטר איתנו כל שבת, ובכל כמה שעות, אוי, וזוקטרדו, וזוקטרדו, וזוקטרדו. הוא אומר, לא הייתי מבין כלום, הוא גם לא היה מסביר כלום. הוא אומר, הייתי רואה, רק הייתי מחכה לה, אוי, וזוקטרדו, וזוקטרדו, וזוקטרדו. הוא היה רואה את האותיות, אוי, וזוקטרדו. הוא התרומם, מה הוא אומר פה? מה האדמו"ר הזקן עושה פה מהפכות? איפה אנחנו רזים? אז יקותיאל לפלר, הגיע לו איזה כתב מהאדמו"ר. יקותיאל לפלר, שמעת עליו? ב-144. רב שמואלי, כנס ל-144, תשאל טלפון של יקותיאל לפלר. אני לא יודע את המספר במדויק, אבל זה מספר שעולה בגימטריה אינו עד בלבד. יקותיאל לפלר, תקשר מחר ל-144, לא עובד עכשיו, לא עובדים. תשאל טלפון יקותיאל לפלר, מה הטלפון שלו? אין עוד מלבד, זה משהו כתיב, תרשום לצרה, יקותיאל לפלר. בקיצור, פעם מסופר, יקותיאל לפלר, הוא קיבל איזה מיימר מאדמו"ר הזקן, סרטם השנגיטון, זה עשה לו כזה... פלש. פלש, עשה לו פלש. קיצור, האדם יש לו פלש באמצע היום, באמצע, מה עושים? לרקוד עם הבני בית, בבית לא היה אף אחד, יצא החוצה, יחפש עם מי לרקוד. פתאום הוא ראה את הפוסטמן, פוסטמן זה הדבר. הדבר ברוסיה קוראים לו או איוון או גריגרוי, קוראים לו איזה שם לא מההפטרה אפילו, לפני ההפטרה. מהשמות של סרוג ואיך קוראים להם, לפני מתושלח, בתקופה לפני מתושלח. השמות שם עשה, כן, פסלוחים, כסלוחים, משך, תרגמו, יש שם שמות נפלאים. הוא רואה שם איזה חי, הוא התחיל לרקוד איתו. אז הדובר רואה איזה בן אדם עם זקן, רוקד איתו, מה עושה אדם רוקד? רוקד איתו ביחד. אמר אותו, מה אתה רוקד? הוא אומר, העיר אצלי עניין, העיר אצלי עניין. אז הרב רייץ כותב, לנקותי לפלר לא היה משנה עם מי לרקוד. המיימר העיר אצלו. זאת אומרת, מה לייך גיטון? זאת אומרת, מה שיין גיטון? זה העיר אצלו. נחזר לשלם מקונין. אז היה לו לפעמים כזה, הבליק, הוא היה מגיע לסמנסמת בלי הכנות. זה עדיין קורה. נמצא, בטח, בכל התקף. אם אתה רוצה לראות יהודי שחי עם נשמה בלי גוף, יהודי, הנשום מדבר, הנשום אומר, לא, הגוף לא תופס מקום, הנשמה אמר, בקיצור, הוא היה מגיע. אז הרב היה יוצא לדלוק הסנרז, היה מחלק מטבעות לילדים. האופן שהרב יצא ביום שישי אחרי צהריים, הרב היה בכלל... לפני שבת, עליה סוילומס, הרב היה שבסדיק לגמרי. לא היה הולך עם בגדי שבת, אני חושב, אבל היה כזה, איך אומרים, לא טפח מעל הקרקע, היה באוויר הולך כזה. הולך מהר ככה, היה מעיל, עושה ככה, אחת, שתיים, לא רואה דברים. הוא עומד שם בפנים, והרב נותן לילדים מטבעות. הרב נותן לו מטבע. הרב הלך לספרייה, ושהוא חזר, הרב חילק גם מטבעות. היה איזה ילדה שהייתה כל שבוע עומדת ברחוב לקבל מטבע. רבי שאל אותה, שאונגיצון ליך תדלה לך נרות? אמרה לא. רבי נתן לה מטבע, ואבא שלה היה לקחה באות על הנרות. היה מחכה החברמן. הילדה הזאת צריך להיות לה מהרבי, אני לא יודע כמה, עשרות מטבעות. כל שבוע עמדה ברחוב, כל שבוע רבי שאל שלה, צונגין ליך נוכנישת. רבי נתן לה מטבע והיא יחסת לאוטו. הוא היה עומד ליד הקופה, הרבי נכנס. יש שם 3-4 אנשים, אין אנשים. חורף, קיץ, והוא באמצע לנגן להשם. הוא מנגן בבית המקדש. הוא מנגן כמו שיש איזה אלפי אנשים. הרב נכנס והוא שר מנגן. הרב שם מטבע בקופה והרב כך מכניס את היד לכיס. וככה, הוא עומד ככה. הרב שם לו את כל המטבעות בפנים. הרב מכניס יד שנייה. ככה, הוא עומד ככה, והרב את כל המטבעות שנשאר לו בכיס, הרבה מטבעות, שם לו בפנים ככה, בפנים בתוך הכיס. הוא נכנס למזכירות, הוא סופר את המטבעות, כל מטבע. אחר כך כל השבת הוא מתוועד על המספר של המטבעות שהוא קיבל, צירופים ו-ACS וקבולה. כל השבת יש לו כבר צירוף, במצעי שבת הוא יוצא עם המטבעות לחזרה לשליח איזה קליפורניה. מה זה קשור לעניינינו? איך ניגענו? החביבות שלו אצל הרב, רצה לספר משהו. נו, אבל רציתי להגיד, אה! או!
השלם הקולני שמעתי ממנו שפעם הוא היה לפניו שליח בלוס אנג'לס שמול דוד רייצ'יק. שמול דוד רייצ'יק, אני לא יכול להסביר מי זה בן אדם. זה בן אדם שהרב היה צריך לשכנע אותו שיוכל. הוא צם, הרב שכנע אותו שיוכל ולא הצליח כל כך. כנראה המקושורים האמיתים לא יבינו איך יכול להיות שהרב ישכנע בן אדם לאכול ולא יצליח. אז הוא נפרד. בסדר. אבל הרב לא בדיוק, לא תמיד הצליח לשכנע אותו לאכול. היה כזה יהודי, כזה רזה, מתפלל כל יום עד אחרי צהריים, שדר. הרב רייט שלח אותו לקליפורניה. קליפורניה, לא יודע אם יודעים את המושג של קליפורניה, קליפורניה, שם זה הצירופים של שם הליקים, לא מאחרונים. זה הצירופים הרציניים. שם השם הליקים הצליח כמו שצריך. שם זה לא איזה השווח אל צירוף. שם זה שם הליקים עבד כמו שצריך. עד היום הזה. הרב רייט שלח את שמול דוד רייצ'יק, שידע אנגלית כמו שאתם יודעים, ספניש וספן. והוא הלך שם בקליפורניה, כי יש מכתב בשנים הראשונות שהרב כותב לרב ארל וייס, שהוא כותב, ראיתי את היהודי שמול דוד, ואני כל כך התפעלתי עם עבודת השם שלו, אני רוצה להתחיל להתקרב להשם. הרב כותב לו, תדבק בו. ברל וייס. אז פעם אחת, שהרב לא הרגיש טוב, בטוב של המתחס. אז שלמה קונין הלך עם שמול דוד אחרי ההקפות. אז הוא אמר ששמול דוד רייצ'יק אמר לו, תדע, הבוס מלמעלה לא יכול להסתדר בלי הבוס שלנו, כי הוא מפרסם אותו כאן בעולם. זורג זכניש. כן זכניש, מוזה מוב. הוא חייב אותו כאן בעולם הזה, צריך אותו. כך הוא אמר לו. אז הוא אמר לו, בוס זוכסו, מה אתה כל כך מפחד? הוא מלמעלה צריך אותו, כביכול. קדוש ברוך הוא משהו, אני צריך, אם בלי הוא, אני, איך אומרים, זה מעבד עצמי לדס, כביכול. מתחס. מתחס. מה, אם אין רבי, אין חסיד וסן חסידים, העולם הזה יכול ללכת חס ושלום כביכול בנקרות. יכול כביכול לפשוט את הרגל. כביכול. קדוש ברוך הוא אמר לו, אני לא אתן לעולם הזה לפשוט את הרגל. אני אשים צדיקים, אני אשים גילו לוקוס בעולם. אני אשים רבי בעולם שיגלה אלוקות. היום הרבי נמצא בעולם על ידי כל אחד מאיתנו. שרואים יהודי חסידי בבית הכנסת ביהודה לפניס, לומד מים מרסידס בחיות, מתעבר עמקאית, מתפלל ברצינות, לא מדבר מילה, לא מסתכל בטלפון בשעת התפילה. שום פונים ואיפנים. רואים יהודי מתפלל ברצינות, בחיות, בחמימות, זה גילו אלוקוס. זה הניסיונות של היום, זה העבודה של היום. מה זה העבודה של היום? העבודה של היום, שרואים יהודי קם בבוקר, ולפני התפילה הוא מצליח לא לדבר דבור ומתק. זה כל כך קל? זה לא כזה קל. לא כזה קל, אדם רוצה להגיד איזה מילה. לא תשמע, לפני התפילה, זה לא מתאים. אחרי התפילה נדבר על זה. אחרי התפילה, תבוא אחרי התפילה, 9-10, נדבר. לפני התפילה, תעזוב, זה לא מתאים. לפני התפילה, בוא נלמד עכשיו מיימר, באמת, יום אחרי הבחירות, ויש כל כך הרבה פונקציות, וכל כך הרבה חתימצס, כל כך הרבה הסברים, והנפש הטבעית, לא הנפש הבאמיס, רוצה קצת, אנחנו אומרים, קצת לנתח את העניין. כלומר שהרבא היה מדבר בהתוועדות ולועג, הוא חייב לקרוא את העיתון כי הוא מנהל את וושינגטון. אני חושב שהוא בסדר. אני לא מדבר על זה. לא מדבר על זה כי זה לא שייך. אנחנו אנשים גשמיים שכל אחד רוצה להגיד איזה מילה, רוצה להגיד איזה קרחץ לפה, קרחץ לשם. הוא יודע שזה לא משנה, אבל הוא רוצה להגיד לו דרך. האדם אומר, זה יהודה לפניסן? אני בבוקר לומד חסידס בחיות. לומד, מתפלל בחיות. אחרי התפילה, מרחיטס, רמב"ם. נו, אחר כך אני קצת אדבר בעניון הדעיון. אחר כך אני גם רוצה להראות את כוחי במייסה מרכוב. בסדר. אם תעשה זה מחר ב-12 בצהריים, מה יקרה? בסדר. אבל עד 12 תלמד מיימר, תתפלל, י"א ניסן. י"א ניסן זה יום של אתם עדיי. יהודי. מה שעה? ברי שואל, אבל יש גם צירופים של שם הליקים שמעלימים בתוך הקדושה. תראה, במיימר של הרבי ביימא שתי עשר יוים,
שהרב אמר הלילה לפני 50 שנה, יש תשובה לכל השאלות. בהקדים. בהקדים ובקיצור. לכל רבי היו מאמרים שהוא אמר על הרבים שלפני זה. ולכל רבי היה מאמרים שהוא אמר מעצמו. וידוע שמאמרים שהרבי אמר מעצמו ולא שמע מרבותיו, זה המאמרים שקשורים עם הדור שלו. הרבי אמר שהרבים לא אמרו מאמרים עם דיבור המתחיל חדש. מכיוון שכל רבי שמח על אלו שלפניו. מהרבי יש 1,556 מאמורים. מתוכם 95 או 96, 97, כל המאמרים זה כבר דיבור המתחיל שהיו לפני זה. הרבי מרחיב, מבאר, מוסיף ומחדש. אבל אחרי הכל היסוד זה הרבים שלפני זה. אם אתה רוצה להכיר את הרבי, תחפש מאמרים שהרבי אמר ואין אותם בשום מאמורים שלפני זה. מהמאמורים היחידים והמיוחדים והנפלאים, שמי שרוצה להבין מה השליחות שלנו בדור שלנו היום, זה ביום השטרסריאל. אין כזה מים, לא מהבעל שם טוב, לא מהמגיד, לא מהריזל, לא מהאדמו"ר המזל, לא מהצמח סדר, לא מהרב מהרש, לא מהרב משמוסד, לא מהרב ברייץ. זה מיימר, הריינה מים רפורם. הרב מביא מהסידור של המיטל, הרב איזה וור, טוב של המדם. זה שהרב חזר מהאוהל היום לפני 50 שנה, הרב אמר מיימר דיבור המתחיל חדש. הרב שמעתי מהרב שהרבים חששו מלהגיד ענאי דיבור המתחיל. ענאי דיבור המסחל, הפשט הוא שמושכים איזה אור חדש, צינור חדש. רב אמר, דרבים ידרנו, הוא צריך גילי תופפרי על הרק לפניו. תיקח מאמורים של הרב על פסח. כי מייצי זכו והגעתו לבינכו, כי ישולכו בינכו, מעצזו. יש את זה בדרושים שלפני זה. הרב כמובן כל מים הוא מוסיף עוד נקודה, אבל זה לא של הרב. ביום השתי עשר יום, אין, זה מיימר של הרבי. מיימר של הרבי, דיבור ממש, זה מיימר עמוק, מתוק ומעשי. עמוק, מי שרוצה להבין מה השליחות שלנו השנה, הדור שלנו, בלי שלומדים את המיימר הזה, אי אפשר להבין, אי אפשר להבין, אי אפשר להבין. אי אפשר להבין, זה מיימר עמוק מאוד, עמוק מאוד. אני מכיר לבד כמה וכמה וכמה יהודים שהתקרבו להשם בזכות המיימר הזה. שהתקרבו מלכתחילה או שהתקרבו ממקום דתי. כי זה מיימר יסודי מאוד. והכי מעניין, שזה הרי בשטוף של למד בייס אמר עוד פעם ביום השתי עשרה יום, עניינים חדשים לגמרי. שנה אחרי שנה אותו דיבור המסחיל, שאין אותו בשום דרושים של הרבים, טוף של למד בייס היה הסבר אחר לחלוטין. שם במיימר אתה שואל איך אפשר, שם במיימר הנקודה, האם אתה חושב על עצמך או על הכוונה העליונה? זה באמת מה שהרבי דורש מאיתנו. תחשוב על הכוונה העליונה. תחשוב על הכוונה, זה נוגע, בריש, תשמע, זה נוגע למיילו ולמטה. אני אומר את זה בקיצור, לא הזמן לדבר בריחס. זה נוגע למטו, שאדם אומר אני כלום ואני קליפה ואני מכור לכל מיני דברים ואני נכשל בכל מיני דברים ואני לא שייך להרבה דברים, אז מה אתה דורש ממני? אומר הרבי, תעקוף את עצמך ותחשוב על הכוון העליין. זה נוגע למיילו, שאדם אומר תשמע, אבל לא הספקתי ללמוד כל השיעורים ולא הספקתי להתפלל בעריכס ולא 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 שזה צריך להיות, אבל לצערי רחמון ליצן היום לא הספקתי. גם אז הרב אומר, תעקוף את הכל ותחשוב. בשני הכיוונים תעקוף. גם אם אתה למטה, מטה, תעקוף ותחשוב על הנקודה, וגם אתה מעלה מעלה. לא מתכוונים שלא תהיה מה שאתה צריך להיות. תתפלל ותלמד ותתוועד, תחשוב על הכוונה העליונה, ותהיה יהודי חסידי. אל תהיה ריק חס ושלום. תשקיע. אבל גם אם אתה אומר מה אני שייך, למי אני שייך, תמיד תגיד, אבל מה הכוונה העליונה? דיחלין, מה הכוונה העליונה? המים הוא מדבר שם על הבחירה של חלק יהובה יאמרו נפשי, פיקח איכות שבחר במלך. אז כל המים מהרבי שואל מה הפיקחות שלו? בחר במלך. נו, מי צריך לי? מי לא בוחר במלך? מה?
הפיקחות שלו שהוא ויתר על המון דברים. הוא ויתר על הרבה דברים. לוותר על הרבה דברים זה לא פשוט. כוונת העניין, בקיצור, לא שלא יהיה לך, שיהיה לך המון דברים ותצליח לוותר עליהם. לא שלא יהיה לך, שיהיה לך. שיהיה לך ושיהיה לך, ובכל אופן, שברגע האמת אדם יגיד לעצמו תוותר, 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 תפסיק עם החשבונאות, עם החשבונאות, כל היום עם חשבון. אני ככה ואני ככה, ואני יותר טוב ממנו ופחות טוב ממנו. והוא אמר לי והוא ענה לי, והוא ענה לי והוא אמר לי, ואני יותר מוכוון, אני יותר חוסן, והוא פחות חוסן. שים את הכל בצד, תחשוב על העניין בעצמו. שים לה, בלי חשבונאות, אנו נוסיף מלכה, פירוש הוא, אין חשבון, אין חשבון. תחשוב על העניין, על העניין, על העניין. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. לא שלא תהיה יהודי חסיד, לא. תהיה יהודי חסיד. יהודי חסיד בשבת בבוקר, יהודי צריך להתפלל ברצינות. בשבת בבוקר הבית כנסת צריך להיות מלא, לא ב-10 אלא ב-8:30. צריך שהבית כנסת תהיה מלא עוד יהודי ועוד יהודי ועוד. עכשיו חול המועד, שבוע שלא עובדים, שיהודים בבוקר קמים, מתפללים ב-9, ב-10, לומדים חסידות, בלי דבר מטיילים, בלי טלפון. מתנתקים מהטלפון לשעה, שעתיים, שמים אותו בצד, אחר כך מתייחסים לכל מי שיתקשר, לומדים חסידות בחיות. איזה תענוג זה לקדוש ברוך הוא. איזה תענוג, כמה זה מקרב את הגאולה, כמה זה מגרב את הגאולה, שרואים יהודים זקן לבן, עם זקן שחור, עם זקן אדום, לומד חסידות בחיות, בהרחבה, בשמחה. זה אנו נוסיף מלכה, אנו נוסיף מלכה. אנו נוסיף מלכה. אנו נוסיף מלכה, תחשוב מה רוצים לך כרגע. מה רוצים איתנו כרגע. ערב פסח שחול בשבס, תחסים להתפסח מוצאי שבת, שבת ארוכה, לנוח, שבת צריך לנוח. אחר כך, איזה תענוג זה שאברך חסידי קובע עם החבר שלו, ב-4 אחרי צהריים, ב-3 נשב נלמד איזה מיימר, איזה שיחה, ככה שעתיים, שלוש אחון אל הסדר. ערב פסח רגיל, אנחנו לא זוכים לזה. כי אנחנו עסוקים בהכנות, קורבן פסח, בהכנות של הבית. שנה, יש כל שנה את המעלה שלה, כל השנה המעלה. מה השם רוצה מיהודי חסידי בערב פסח שחול בשבס? דבר ראשון, שינוח, שינוח, ינוח, נמצא. אז הוא נח ביום שישי, הוא נח קצת בשבת, בכל אופן, אבל שבת כזו ארוכה, את הסדר עושים ב-8 בערב, פעלים שחיס ב-7. מה רוצים מיהודי חסידי? תנוח, תנוח שעה, שעתיים, תנוח. תאר לעצמך יהודי בשבת אחרי צהריים, יושב, עומד איזה מיימר, איזה שיחה בחלק עם זין, על עבוד עם אוינו, איזה מאמר, יושב ולומד, מגיע לסדר בכזה מנוחה, מנוחה במנוחה, בזה. זה בני חוירים, זה בני חוירים. יהודי שמכין את עצמו לליל הסדר באופן פנימי ורוחני. זה בני חוירים. הרי בהתוועד בערב פסח שחול בשבס, השנה שמעתי מיהודי שהיה שם בזה, הרי באמר שהוא לא רוצה לפרסם את זה מיד כדי שאנשים יוכלו קצת לנוח. הרי בהודיע למזכירות ב10:00 שהוא הולך להתוועד, ב10:00 בבוקר. אמר שיודיעו איזה שעה לפני ההתוועדות שאנשים יוכלו קצת לנוח. השעה לפני ההתוועדות הסתובבו בקרונאיץ וכל הרחובות צעקו פברנגן, פברנגן. רבי התוועד ערב פסח שחול בשבת פעם אחת לפני 40 שנה, טוב של ממל. התוועדות ארוכה, הרבי אכל בננה ומים. יין אי אפשר לשתות כי זה דלת קויסס. ומזוינס ודאי שלא. הרבי בננה, הרבי נתן לרב של קרונאיץ שיוכל ויוציא את כולם מדי חובה. הוא לא היה, הרבי נתן למישהו אחר. אבל לא יכול להיות שערב פסח שחול בשעה וזה יהיה גריוס. זה מה ליוס? מה ליוס? שמה? שאפשר להתכונן לסדר ברחוב. שהילדים יראו אותנו נכנסים לסדר, יראו שחסיד ישרית. אבא שלי בסדר היה קצת לא הוא, זה לא, אני לא מכיר אותו. היה משהו אחר, היה משהו אחר. היה משהו אחר, היה קצת מרומם. אז מה, אתה מזויף? אתה בלפן? אני לא בלפן. כל השנה אני בלפן, בליל הסדר אני אמס. אני אמת. חבר'ה לחיים, חבר'ה לחיים, י"א ניסן היום, יום הולדת של הרבי, זה יום הולדת שלנו,
יום הולדת שלנו, זה שמחה שלנו. קוף חוף, בואו יום עוב 120. חיים לברוכת. מה נשמע? לא ראיתי אותך כבר המון זמן. זה חייב וקיים לו. אומן. חייב וקיים לו. אומן. נשבר לנצוח את בין. Hey, oh, yeah, yeah.
אתה מחפש קונצים. תשמע זול. תשמע ככה. יש לאכול דברים בריאים ולהיות בריא. ויש לאכול כל מיני קונצים. היום מוכרים בחנויות טבע. עלים, נייר טואלט, כל מיני סוגי נייר טואלט כאילו. מה עוד מוכרים שם? כל מיני דברים. דשא. או דשא, צמחים, ומבטיחים לך את כל הבריאות שבעולם. זה לאנשים חולים. אנשים בריאים, אוכלים בריא, אתה מחפש קונצים. תשמע. ניגון חסידי זה דבר נפלא.
שמעתי מהרב חודקו, הוא אמר, מה אתה חושב? הניגונים חסידיים היה להם מלחינים? לא. כל הניגונים חסידיים קרו בתפילה. אדם מתפלל, אז יוצא לו איזה ניגון, זה גי את הקרח, זה גי את הערב. שמואל, חיים, תשמע, צריך לנגן, זה דבר טוב, נגן זה דבר יקר. אם לא מתנגן, צריכים לנגן. אבל צריך לנגן, גם שלא מתנגן, צריכים לנגן. כשמנגנים זה מעורר, זה מעורר. יש לנו נשמה, וזה מתעורר. אבל היום י' ניסן צריך לנגן ניגון אמיתי, ניגון שיעורר אותנו להיות מה שאנחנו, אני רוצה להגיד דבור. שמעתי משולנברג גנצבורג, שיהיה בריא, הוא משבק אצל הרבן, משמש בקודש. הוא לא סקיל בחסידות, ולא עובד את השם באהבה ויראה גלויים, אבל הוא משמש בקודש. יש לו אבל התמסרות לרבי באופן מיוחד. מאיפה אני יודע את זה? את הציונים, ציונים. מי אתה תיתן ציונים? שוגר, מטורף, מפגיע. ציונים. ראיתי דבר מעניין. כשהוא היה מגיע להתוועדות של הרבי, היה עומד מאחורי הרבי, אני לא יודע כמה הוא הבין את השיחות והריחות, לא יודע. אבל ראיתי שבין השיחות הרבי מעודד אותו כל הזמן. כשהרבי היה מעודד אותו, הוא היה רוקד וקופץ כמו ילד. הוא עמד על הספסל מאחורי הרבי, אחרי ממחץ, אחרי שהרבנית נפטרה. הרבי היה מגיע ומעודד אותו. הוא היה שמש אצל הרבי בבית, יהודי כזה גובה. היה שמש, מכניס את האוכל, מוציא את האורם, לוקח את הבגדים לכביסה, הוא לא דיבר עם הרבי אף פעם בחסידות, כל פעם איך שאני מבין, הוא לא היה בן אדם שהיה איזה איש עמקן, אבל היה לו כזה התמסרות. הרבי היה ככה מסתובב, הרבי יעזור ככה, כזה פעם אחת. הוא היה מתחיל לקפוץ 10 דקות, אבל 10 דקות לקפוץ בלי הפסקה. פעם אחר כך. קופץ. ראיתי שהרבי מחבב אותו, ראיתי. אחד, אני לא זוכר איך הגעתי אליו. איך הגעתי אליו? יש לי עוד סיפור. רק אליו. אני רוצה לחזור איך הגעתי אליו. אמרת שאתה רוצה להגיד בורד. כן, רוצה להגיד בורד. צריך לנגן ניגון. כן, רוצה להגיד בורד. חנויות טבע, נהיה טואלט משומש. עוד רגע, עוד אני, השם יעזור לי זכר. רק רגע, תשמע. אני רוצה להגיד משהו משולנברג. נו, שם. זה סיפור שהרב גלורובסקי אולי יודע את זה, ואם הוא לא יודע את זה, אתם תשמעו את זה בהרצאות הבאות, אבל כי יד השם הטובה, תשמעו מזה צימס, מה? יעשה מזה צימס, לא מהצימס של ינקל פוישר, מהצימס של הרבי. ינקל פוישר אמר, שמעתי, למה נשקין צימס? רב אמר, פרבוס, אל תראה בו, אומר, ועשי לי 200, כעד רבי, ולמה זה אפשר לעשות את צימס הכי טוב. איי, סיגות, ינקל פוישר אמר, למה זה נשקין צימס? אמר, עד רבי. הרב רב פון צימס, ואני אמר, גם אנחנו נעשה לי מטעם שלא אהבתי. זה הרב גולחובסקי יעשה מזה מטעם, אבל נשאר עד כדי כך.
אבל הסיפור שאני אספר עכשיו, זה עוד יישמע בהרצאות. יישמע בהרצאות, כי יד השם לך, רב גורלוחובסקי לחיים. חיים לברוך. שמעתי זה ממנו. תשמע, זה סמר דקמאס. היה לילה של סוכס. חזי, תקשיב. חזי, תפסיק עם הכל הזה. תפסיק. מספיק, מספיק. כמה אתה יכול להיות? זה הסדר. מחר לומדים, תפסיק, אני... נניח. עשר רוגי, הוא נעשה ציור. זה מצוין. אתה שומע אחרי זה. ינקל, יושלמבר, היה אחראי בבית של רבי בסוכר. היה ליל אחד של סוכר, זה היה גשם חזק. גשם, גשם. באמריקה שיורד גשם, יורד ככה בהרחוב. ארץ ישראל זה הכל עיר פנים. עיר פנים, זה הכל עיר לפי ערך הכלי. אמריקה זה מקי פרואלי, כשבורך הוא שופך להם, תעזבו, קחו, קחו, קנם בו תמיד. ארץ ישראל, אוי זה גימא, הכל אוהב את זה. כי זה ירד גשם, היה לסוכה של הרב, והיה כזה... שלק, כזה, כזה... קיצור, הרב לא... גגון, גגון. גגון, הרב לא נכנס לסוכה, אז הוא עשה את השלם, הוא עשה את כזה... פתח. בסדר, הוא פתח את המוסוך המבדיל בין לפני הצמצום לאחר הצמצום. הוא היה אחראי על המוסוך המבדיל בין לפני הצמצום לאחר. בסדר, הוא פתח את הפרסה, סגר את הפרסה, פתח. רבי נכנס לסוכר ויפתח את הסידר והתחיל להתכונן. תשמע את הסיפור. והרבי מזג את הכוס של היין, הוא שם ככה את הכוס והוא שכח, שולמבר שכח שהגגון סגור. הרב החזיק ככה את הכוס, החזיר בחזרה את הכוס למטה. אבל אי לא אפשר לראות, לא אפשר לראות, היה גשם. בקיצר. אם נגיעים לו, באמת אי אפשר לראות. לא, כן, לא שייך לראות. אבל לא שייך לראות. הרב החזיק את הכוס ככה, הרים את הכוס ופתאום יחזיר... הוא לא זוכר משהו מה, הרב הרים ככה או ככה כבר, אבל מיד יחזיר את הכוס בחזרה. קיצר, הוא הרבנית עומדת, הוא עומד בצד, הוא רואה שהרב לא מחזיר את הסוכר. פתאום הוא קלט שהוא שכח לפתוח את הגגון. בקיצר, הוא היה אויסמנש, אויסמנש. את הרבק, הסוכר, הוא, השם ישמור, עוד שנייה הרבה יעשה. כביוכל הרבה יעשה קידש, כביוכל. אבל הכביוכל, המשחק הוא גם משחק הרי. הקדוש ברוך הוא משחק עד הרגע האחרון. הגולוס, אתה יודע, הגולוס, נמצאים היום בגולוס. אתה אומר, אז מה, הגאולה תגיע? לא קולטים. שהקדוש ברוך הוא משחק את המשחק עד הרגע האחרון. הוא שחקן, אבל עד השנייה האחרונה. ארלוס תשפיל בזמנות. פתאום הוא ייתן לך בליק, השיינגיטון. איך שיחקת את המשחק? עד לא יכלת לתת קצת סימנים? תשמע, אני משחק את המשחק עד הסוף. אז ככה, קיצר, הוא היה מאוד צוברוך, הוא התחיל להצטרן. בסעודה, הוא נבן זר צוברוך. אז הרב אמר לו, שולמבר, סמייסים חטא על פשע, נשגינוך. דבוס מסתזית, זה בשמחה. זה בשמחה. הרב אמר לו, סנוך אל גריצר, שולמבר ודוזס, איך אתה נראה עכשיו, זה יותר גרוע מלפני זה. קיצר, הוא סיפר לי, זה סיפר מה הוא אמר, אני הייתי לא בסדר, הרב היה צריך לעשות קידוש. אבל הרב אמר לי, זה שאני עם הראש למטה בסוכה, זה עוד יותר גרוע מזה. כך הוא אמר. אני ישבתי פעם בהתוועדות השם, זה אחרי אדם, אמר, תראה מה זה, הרב אומר, זה שאדם נופל בעצמוס מהשטות שהוא עשה, אם אדם נמצא בשטוס, הוא עשה שטות, או שטוס. זה שהוא נופל אחר כך, הרמח פונדמר, עושה מזה דרך רבי לזה שם. זה ברי שאוהב את זה. סייה רופפל, וגם לעשות מזה דרך רבי לזה שם. עד הסוף אני. עד הסוף אני. הרוב גיפל לא רוב גיפל, בסדר, הוא ווס וייטר. צריך להתרומם. אנשים נופלים, אנחנו נופלים, אנחנו לא יודעים מה לעשות. אנחנו חיים בעולם ששם אלוקים עובד. שם אלוקים עובד. אבל אנחנו נציגים של... נזכרתי. חיים וחיים. חיים וחיים, נזכרתי. פעם אחת, שולמבר היה אוהב שבחורים מדברים איתו. היה לנו כמה בחורים שאנחנו השקענו בו הרבה מנהים. לא הלך בקלות, זה לא הלך בקלות.
אבל הוא, השם הוא גרוש ואין לו משפחה. כן, ויש לו, השקענו בו הרבה כוחות כדי להוציא דברים טובים. אז פעם אחת הוא אמר, הוא סיפר כזה סיפור, ואחר כך הרב אשכנזי שמע את זה גם ממנו, אחר כך ראיתי הרב אשכנזי. הוא אמר שהוא פעם אמר לרבה, הוא ראה את הרבה פעם באיזה רגע של כזה... לא, היה לו סטפונים, כאילו פנים, אני זוכר פעם בשמחסטר, הרבה אמר, שמייצר דרבים גימל אונגיצגים. עוד ויף לשער זורנו ברבים אונגיצגים. בשמייצר הרבים היו מתוחים, עד כמה ששייך לומר עליהם. אני מחזיר, אני רק מבאר, פעם אחת בתפוד הרבה אמר, ביז עצמוס ביז מאוס. עוד ויפל שייכס סוזוגן דרגס אין עצמוס ומאות. ביז עצמוס ביז מאות. עוד ויפל שייכס סוזוגן דרגס. דרבן זה אימן אונגיצוין. עוד ויפל שייכס כמה שייך לומר כזו. אז הוא ראה את הרבה פעם ברגע כזה הארנס טפונים. ואני זוכר בהתפעדות של הרבה, הרבה היה ככה, הרבה היה יידיש. יהודים צריך לדבר ביידיש. הציונים גנמו לנו את היידיש. צריך לתקן את העניין. בהתוודות הרבה היה ככה מסתכל, פתאום הרבה היה ככה נהיה רציני לאיזה רגע, ככה איזה דקה מסתכל לאיזה מקום ופתאום מסתכל ומתחיל לשמוח, ופתאום היה ככה מסתכל, איזה ספירה הגיע לבקש תיקון, הרבה ככה היה מסתכל, אף אחד לא ידע לאיפה, הרבה ככה נתקע באיזה מקום שנייה, כולם שרים והרבה פעמים כל מיני שיחות, פתאום הרבה היה ככה מרים את הראש ופתאום התעורר מאיזה מקום. זה היה גילוי אלוקות, זה היה גילוי אלוקות. כל פעם בין השיחות, אחרי בעיה מסתכל, פתאום היה ככה מסתכל באיזה נקודה, אתה לא יודע, אף לא רואים מה מסתכל, מסתכל, אחרי איזה כמה שניות פתאום מתעורר, כביכול מתעורר. אני חייב לספר משהו, אני חייב לספר. דב דצן, אני צריך לספר. אני צריך לספר משהו. אבל תזכיר לי, איך אני אוחז? חיים בצלאל. שמול חיפה, שמול חיפה, שיהיה בריא, אום נליך תינגנדן. שמול חיפה, חסידי שרית, חסידי שרית. הוא היה בבויבריק. הוא היה בבויבריק, אבל מלך חסידי שרית. הוא היה מסור, מסור. אני רוצה לספר, י"א ניסן, נחמיה, אם מחר תבוא בלי סרטוק, אני אזרוק אותך מבית הכנסת. נחמיה קפלון, מגיע לידי דוד בלי סרטוק, אחר יש לו טיינס. למה בקילס חבד רחובות לא מתוועדים ולא מתוועדים? אתה מגיע בלי סרטוק כי אתה חיצן, אז אתה מפחד שמה יחשו שאתה פנימי. תלך עם סרטוק, גידו שאתה פנימי. מה אתה חושש? תלך עם סרטוק שיצחקו עליך. גידו, אינכן, תלך עם סרטוק, דלם ניסן. תלך עם סרטוק, עם לילד שלך תלך עם סק, כמו במישורם בהפגנות, עם סק שלא יראו לך את הראש ואת העיניים, תלך ככה מהבית עד לבית כנסת, תבוא לבית כנסת, זרקו עליך ביצים, דלפיס, תלך עם סרטוק, וגם יזרקו עליך ביצים, אבל עם סרטוק, לא יכולים להגיד את הקוץ, צריך לדלפיס. איך מתאים לנחמיה? איזה זזישקי פנימי, אתה עושה, החיצן זה היש. מה נוגע לך? יהודה לפניסן, תגיד שזה יהודה לפניסן. מה, אתה יכול להחזיק שלט יהודה לפניסן? אם היית, לא יכול להחזיק שלט. אריה גייט מטה הפיג'אק הזה והפייר, הזה הפייר דיקה מסנגד. ודוגיסטרך תעשה. אריה, ומתאים לך, איך מתאים לך יהודה לפניסן? ווס גייסטם מטה קורצה רקע. ווס גייסטם מטה קורצה רקע. זה הבעיה, אני אקפל לך את האופניים. אריה גדול בפנימה. אבל הוא כבר עבר מזה 60 שנה. 60 שנה עבר מאז כבר. כן, אבל הוא... 55 שנה מבני ברק. אריה, מחר תבוא לשחס עם סרטוק. אבל מחר אתה לא צריך לקס ממצות בכל העיר. אז תלך, אני אשאל אותך למה אתה הולך עם סרטוק, תגיד יום ליל שלו. אבל הם שמחוקים שם עושים כסף ככה, אני כאן צבור כסף. אנשים דוחפים לי כסף, אני שם לכם בכיסים. תגיד להם שתכניסו לך זה בכיס, תכניס. תלך עם סרטוק. נחמיה, אתה חושב שאני עושה צחוק? לא. אתה חושב שאני ליצן. אני אומר לך, אני לא ליצן. אם בעיר של חסידים כמו רחובות, שיש ברוך השם 200-300 משפחות, אין מניין, 700-800, אין מניין של חסידים, שלכבוד י"א ניסן הולכים עם סרטוק כהפגנה, איכלתי אשדר ביי, או בסי י"א ניסן, איכלתי אשדר ביי, או בסי י"א ניסן, הוא נכעל דר ביי,
אז י"ד ניסן. איחרתי להשתרבה עם דפנים בסדיקרינגן. אבל לפחות אני אוחז בזה שי"ד ניסן זה לא יום רגיל. ואני בכוח הולך עם סרטוק. תשמע, אני מחליף את הסרטוק לפני י"ד ניסן, לא באיסקאפי. כמה שאני רחוק, אבל אני קרוב ל"ד ניסן. אני רחוק, אני רחוק, זה לא רחוק. י"ד ניסן קרוב, רחוק, אני של הרבה. אני של הרבה. והסרטוק אומר זה יום טב, זה היום טב במה. זה היום טב, זה היום טב. יש גיי מור מת הסרטוק. מלחובסקי משכונת, איך זה נקרא שם? איפה אוחזים? איפה אוחזים? רציתי להגיד, נו, תזכיר לי מה. לפני זה רציתי להגיד עוד משהו, שולם בר. יש לי עוד משהו, אני לא זוכר מה. שולם בר. אבל הסיפור שהרב רצה לספר. שולם בר. אז הוא אמר לי שפעם הוא תפס את הרב ברגע רציני. אני לא יודע מה זה הכוונה, אבל תשמע. כמה ששייך. עד ביפה זה שייך. אני זוכר. חמיה, דוגדנס, פסח, טוב שינון בתרגיל המסריח. הרב נכנס ב-70, חול המועד, הוא היה רציני, לא יכול להסביר איך. היה רציני כמו במלחמה. חול המועד. הרב עמד אחרי התפילה ככה. לא היה, וכזה רצינות. אני הייתי בחור, לא הבנתי מה להתרחש. לא יודע כמה מדובר. אבל בכל חול המועד הרב נכנס, הוא עמד בכאילו פנים. כמו שעמד ככה, מסתכל ככה, בכזה רצינות. ראית שמשהו, משהו מונח לרבה על הראש, לא יודע מה הכוונה, אני זוכר את זה. יש איזו תמונה מהרבה, ניסן טוב שינון, עוד רבה שטייט, הרבה עומד ככה, ככה עומד בכזה פנים רציניות בכל המועד. בקיצר, שולם בר תפס את הרבה ברגע רציני. אז הוא אמר לרבה, רבה, למה אני רואה שהרבה קצת כזה רציני? הוא היה מאוד כזה איש פשוט, דיבר עם הרב, הוא אמר יש שלוחים, יש חסידים, מגיד צריך איבר. הוא התחיל להסביר לרב מה שהוא מבין, לפי הבנתו. אז הרב אמר לו, שולם בר, נולדתי ביום שישי, וכתוב שביום שישי צריכים להכניס את השבת. והעבודה שלי, הריין ברינגן לשבת סינבט, עבודה שלי, ואני מזרז את החסידים, הוא נחיוג זה, יחיוג זיך, הוא נחיוג זה, בי זה נכנע ריינם דשאבס. תגיד את זה בעברית. הרב אמר, הרב אמר, נולדתי ביום שישי. הגמרא אומרת שמי שנולד ביום שלישי, שישי, שישי, הרב נולד ביום שישי, והבר מצווה של הרב היה ביום שישי. כמו השנה. כמו השנה, לא. כמו השנה. כמו השנה. הרב נולד ביום שישי. הרב אמר, כתוב בגמרא שמי שנולד ביום שישי יהיה חזרון במצווס. אז הרב אמר, ביידיש, איך יוגזך, אני ממהר להכניס את השבת, ואני ממהר את החסידים להכניס את השבת. אני ממהר ואני אמהר אותם עד שביחד ניכנס לשבת. שואל אותי למה אני רציני? ירדף הריינברג עם שבס. צריך לעשות איך בינך, איך גיבור פריידינג, והתפקיד שלי יוגן דרוולט הריינגין שבס, להיכנס לשבת. שואל אותי למה אני רציני? אדם נולד ביום שישי, הוא לא הגיע, ברינג הריין שבס. התפקיד שלי להכניס את השבת. הרב אמר לו, איך גיבור פריידינג, איך יוגזך, איך יוגזך. יוגזך זה לא ממהר, יוגזך. הוא שאל את הרב סתם. הרב שאל. זה היה בכל המועד. לא, הוא שאל את הרב בכלל. שאל, כן. הוא תפס את הרב פעם באיזה רגע רציני. הוא אמר לו, נולדתי ביום שישי ואני ממהר. יוגזך זה אני ממהר. יוגזך זה... עץ, אני עץ. עץ, עץ. אני לא יכול לנוח, לא יכול להירגע. לא יכול... איך יוגזך, אני ממהר להכניס את השבת. אני ממהר ואני ממהר את החסידים עד שנכניס את השבת. יום שכול לשבת. יום שכול לשבת. יש לנו היום י"ד ניסן. בר.
בריש, תשמע, בריש, סבא שלך, בריש, בריש רוזנברג. סבא שלי, ברוך השם, יש לך מקום פה בגן עדן, מה איתי? אני רוצה להגיד לך על בריש, אני הכרתי את סבא שלך, אני רוצה להגיד לך משפט אחד, אני לא הכרתי אותו שנים, הכרתי אותו תקופה קצרה שלמדתי בישיבה. אני זוכר באלול שהוא בא לבר מצווה של בן דוד שלי. אני זוכר שהוא הגיע לבר מצווה, הוא הגיע עם פנים מהירות כאילו, היה לו פנים מהירות, לא היה לו קמטים, הגן הליך תיקרית, הליך תיקרית. בקיצר, מי שואל אותו, בריש, ווס לא יפסטה. הוא היה באותו לילה נסע לרבא, זה היה יוטס אלון. הוא נסע לרבא, אתה יודע, שבוע לפני שעה בסליחס. יהודי, אני אגיד לך את השנה, תשרי ממי, סוף ממדלד על ממי. היה בר מצווה בלוד של איזה לויטין, והוא הגיע לבר מצווה והוא מיהר. שמרתו מישהו, בריש, ווס לא יפסטה. הוא אומר, חובה טיסיין בנך, חפור צום רבא. הוא היה מאיר, מאיר, בכזה שמחה. יהודי בן 65-60, נוסע לרבא, אתה יודע, תסבוב את הזין אלו. אנשים נוסעים לרבא, סוכס, עשר עושים את תשובה. נוסע יומיים לפני שעה בסליחס, ערפות. הוא העיר, הוא העיר, העיר. תגילך כמה, זה עיר אצלו העניין. יש מה, הרבא צריך להעיר אצלנו, הרבא צריך להעיר אצלנו. לא להיות נציגים של הצמצום. זהו, הסתיימו, קוף חוף. אריה, הסתיים העניין. קוף חוף, צירוף ומפנשי מליקים. צריך ינדיק. זה נגמר. היום אנחנו נמצאים, דימו, תקוף יוטס. נגמר. דימו גנדיק. עכשיו נכנסים לשנס הקוף חוף, ואוי יום עוב 110. פלו ישרנו, הרבי דיבר שפלו ישרנו, פלו ישרנו. שנה מיוחדת. איפה זה נמדד שמחר בבוקר לומדים חסידס בחיות ואחרי זה מחפשים עוד יהודי לתת לו מצה, עוד יהודי שימכור את החמץ? היום פגשתי איזה חסיד שריט, אומר לי, נו, אז מה אתה מצביע? וזה, כי זה אומר לו, ככה, ככה. אז הוא אומר לי, תשמע, הוא אומר לי, מנחם, הלוואי שיהיה לנו חיות ומצווה כמו שיש לנו חיות לשכנע יהודי לבחירות. הוא אומר, לשכנע יהודי לבחירות. הוא אומר לי, כמה פעמים הרב חזר על הרמב״ם שמצווה אחת, דיבור אחת, מכריע לסוי לו. אבל כל הפוליטיקאים אומרים לך, הקול שלך יכריע. אתה יודע שאתה אחד. אומרים לך, לא, אבל אתה אחד ואתה בזכותך ייכנס עוד מנה. אומרים לך, כך כתוב באיגרס וכו' וכו'. אתה לא יכול להתווכח, זה אמת. הוא שואל אותי, כמה פעמים הרבא אמר אוסו מצווה אחס מכריע סוימו כפסוך? אוסו דיבור, אוסו מחשומן. עוד מצווה, עוד מצווה, עוד מעשה. אנחנו עכשיו בי"ד לפניס נסחו לשנס לקוף חוף. למדתם את הקפיטל של הרבא? למדתם, חבר'ה, למדתם את הקפיטל. למדתם את המזמור של הרבא, קוף חוף. הגיוולדי כקפיטל, למדתם את המזמור. אתם יודעים שהרבי דיבר על המזמור? חוף מרחשון תוף שינמם. הרבי דיבר על המזמור קוף חוף. הרבי הגיע את זה בליקודסיר את חלק חוף. יש שם הגיוולדי כזכנה על המזמור קוף חוף. חוף מרחשון תוף שינמם. מלוטפז בליקודסיר חז. והוספות, היא יצאה לפני שבוע בלושן קדש בבא ונובס בלאג. הרב מבאר ביאורים בתקוף חוף. חסיד צריך מחר, היום, מחר, ללמוד את תקוף חוף עם עצמו, עם הבני בית. זאת אומרת, זה קפיטל. זה הקפיטל שלי לא מה זה. יש לי הרבה דרושים להגיד על תקוף חוף. מה זה הנוגע הדרושים שאני אגיד? הרבה דרושים. חוב הרבה דרושים. אני לא מתבייש, אני אומר בקל רום. אני אומר בקל רום. מפורים אני לומד כל יום את הקפיטל של הרבה. מפורים לא היה יום שלא למדתי את הקפיטל של הרבה. כל יום למדתי את הקפיטל של הרבה. כל יום. כל יום. כל יום.
מצודס, רדק, אבן עזרא, מלבי, מדרש, זויה, כל יום למדתי. מותר ללמוד מלבים. מה שיגידו לא אכפת לי. למדתי את הכל, הכל. למדתי כל יום. למה? מכיוון שאני כזה בוקי? לא. מכיוון שזה קפיטל של הרבי. אני רוצה להיות מוכן לשמוע מה הרבי יגיד על קופו. למדתי את המפורשים. עוד מיימר, עוד זה, עוד מיימר, לא יודע מה. אני רוצה להיות מוכן, מוכן, לשמוע מה הרב אומר. עוד עניין, עוד עניין, לא יודע. זמרת מסקפית, לומדים אותו. תלמד אותו, זמרת מסקפית. לי ברור שהרב היום לומד את הקוף חוף, לא סתם, לומד ודורש ומשפיע ומדבר סיז מקוף חוף. אין לי ספק בזה. אין לי ספק בזה, אין לי ספק. מה את הקוף חוף? רשי, מצודס, רדק, בן עזרא, בפורשי, ילקוט שימויני, סידס, תלמד הכל, מה שיש, מה שיש, תלמד, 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 תהיה עם הרבה, תהיה עם הרבה, מה, תהיה עם הרבה, תהיה עם הרבה, קוף חוף. ליום שבת. ליום, מי זה משאיר ליום השבת? בסוף של המים. ליום השבת. תילי ליהם השבת, יש לי הרבה דרשות, הרבה דרשות, הרבה דרשות. יש לי הרבה דרשות, יש לי הרבה דרשות, יש לי הרבה דרושים שהתבשלתי. התבשלתי, השם יעזור שאני אתבשל את זה להיום. נשאול ואין במוחמד. אי, זה הגיבלתי כקפיטל. חבר'ה לחיים, קוף חוף, קוף חוף, אוי הוא יום אומר ועשר, צפצף, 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 חסיד צריך לחיות עם רמז קפיטל, יוס לברם, משפיע בביאמי, היא היה בכפר חב"ד לפני כמה, אני שמעתי זה ממודלוד, עכשיו הוא שינה גרסה, אבל לא אכפת לי גרסה שלו גם. אני זוכר בלוד, אני מספר את הגרסה שאני זוכר את הגרסה שהוא כותב היום. כשאני שמעתי ממנו בלוד, הוא אמר, נכנסתי לרבי ליחיד, אמרתי, אני רוצה להיות מקושר לרבי. מי זה היה? היוס לברמס. אז רב אמר לו, זו זוג מיין קפיטל, הוא נכנס למור זיין מדין. זה שמעתי ממנו בלוד בישיבה, ואני חזרתי על זה כבר 1,000 פעמים, לא 100 פעמים, מהבש, 1,000 פעמים. אני אחזור על זה בעזר השם מיליון פעם ביחד. והוא בכפר החבד, שאלו אותה, רמוס, אזוג נמרם קפיטלו, עין, נדרה בית זין מזה. קצת כלי נחילי, עוד לא ספר אותך. הוא אמר שהוא רוצה להיות, הוא ברגע שבחל יתקש, רסרם אמר לו, תגיד את המזמר עין של הרב ריאר, נדרה בית זין מזה. אני זוכר שהוא אמר לנו שהייתי בחור, זוזוג מיין קפיטל, הוא נכנס למור זיין מדין. זה מה שאני זוכר, זה נשאר לי. וזה לשני כמה. לשני בעשרה, גם, יש לי יד. זה לא סתירה. על קופונים חסיד צריך לחיות עם הקפיטל של הרב. אני רוצה להגיד דרוש קצר. תושניות. זוג מיין קפיטל. אז הוא בעיר. דרך הקפיטל. יש כזה... תשמע, יחי, לא יחי, ינקבי, תשמוע. תשמוע, תשמע, אני לא מורה הוראות. דרושים אני אומר. מחר, יום ארוך, הנץ ב-5.38. 5.38. השקיע ב-553. יש 11, כמעט 12 שעות היום מחר דולק. דולק, היום דולק. היום דולק, גם הלילה בוער. תנסה 11 יהודים שיחליטו לקבל אומן את הכתוב של הלילה. 11 יהודים, 11. לא 9 ולא 10. ביצחה עם 10 ו-11, עברנו את זה. זה נידרי קייס ביצחה. 10 ו-9 ו-11. מחר 11 יהודים שיגידו את הקפיטל של הרבי. איי, זה לכאורה נראה, אפוי נשארים. תגיד, עושים רמז קפיטל.
תגיד, הרבה היום מתחיל לומר את הכפית לזה, בוא נגיד ביחד. תיקח מהם החלטה שיגידו את זה כל יום, בלי נדר. חודש, שבוע, זה לא קופיות, קופיות זה הבויד. קופיות זה הגשמה, גם אין הגשמה כיום. ממנה, הרבחות פילים נשמע כיום, לא מנסה להגיד קוף יותר, הנשמע כיום, פברך, פעריך, נשמע מיד ויום. כמה פסוקים, עד שאתה מתחיל להתעורר, אתה נשמע. איך הוא בחוש מהם קופי המלך? אוקיי, אוקיי, לא בחוף חוף. בסדר, זה הרבי, זה אותו מרון של קופי. בסדר גמור, קוף חוף. קוף חוף, בסדר. אבל באתי שמן שבשתי מהם קוף חוף עם קוף יותר. אבל גם חוב סקי לחיים. הדרוש, הרב. לא, לא, זה הדרוש הראשון. הדרוש הראשון זה היה? מחר 11 יהודים. זה הדרוש הראשון. הדרוש הראשון. וזה נגיע בנפש. זה נגיע. ומחר בערב או ביוד בייס, תכתוב לרבה בדוח, לפני האוכל, לפני המזוינס, תכתוב אחרי שחס, עם נלבסר. שהייתי אתמול בכמה יהודים, ו-11 יהודים קיפלו הלכנו למר קוף חוב, תן להם איזו תמונה של הרב למר קוף חוב כל יום, אתה תגרום לך שרוח. יהודי שאומר את הקפיטל של הרב, אלף בדקלמקן. תשמע, תשמע, תשמע. יש לגעת בראש השרביט, יש להתחבק עם המלך, יש להיות כול אחד, ויש הטויפס במקצת תסלב, להגיד את זה מתקפית לו, יוסי ארץ מזביקר זה. אני עשה פה רוחות סיפור. אבל גרוחובסקי יודע, אבל אני מחזק את המחוזקים. מחזק את המחוזקים. הרב היה מגיע מהבית כל יום ב-10 לפני התפילה ונכנס לרק קטן. היה הגרלה ב-7 בבוקר, מי ישים לרב בטילים מחומש. איזה כפית לצילים הרב היה אומר הבוקר לפני התפילה? שרופי של הרבנית, לפני התפילה. זאת אומרת שהכפית של הרב עוד לפני התפילה. יהודי קם בבוקר, אומר מוידי אני, מוידי אני. אחרי שהוא היה במיקר ואחרי שהוא קצת מתעורר טיפה, תושש מהמיקר ולבית כנסת, הוא אומר את המזמור של הרב. יש לו איזה רגע, אומר את המזמור, אין זאת, דמרן, נו, הוא שלוסת, אחרי זאת, דמרן, מסקפיקי. סיפוי לי שרסוצריפסטש. תגיד, עזר בדקלמקי, תחזיק בידי. תגיד, דמרן, מסקפיקי. יהודי עוצם את העיניים, אומר את הקפיקי של הרבר, זה להחזיק בקלמקי. יהודי שמחר, תגיד לו, זה המזמור של הרבר, הרב מתוועד בזה היום, הרב חיים זה היום, תקבל על עצמך בלי נדר לומר את זה כל יום. תשתדל, 7 פסוקים, נתת לך פתק. ותכתוב לרב שזכית לשכנע 11 יהודים שיגידו את המזמור של הרב, הם עוד לא אוחזים בללמוד את הבאים השטור פריואים, הם עוד לא אוחזים פרברנגן ונרסיס, פרנאות ברחוב, אבל הם אוחזים להגיד את המזמור של הרב. ותגידו, זה המזמור של הרבי, זה מתקשרים איתו, כשאתה אומר את זה, תעצום את העיניים, תגיד, ריבונו של עולם, שהצדיק יאיר אצלי, ושאני אהיה קשור איתו באמת. כן, תגיד להם במילים פשוטות, איך שבא לך. תגיד מה לב, דבר איתם במילים פשוטות. אל תנסה עכשיו לחבר אותם לאוימק, דאוימק. חבר אותם לנקודה, שיגידו את המזמור. זה עניין, אני רוצה להגיד דרוש אחד. דרוש בייס, תשמע. הקפית של הרב קרובסקי, יש לי דרוש מרקוף חוף, לא יודע עד מתי, יש לי הרבה דרוש. ארבע דרוש, אני רוצה להגיד... אנחנו פה. תשמע. איי, זה הגיוולדיקי קפית, זה הגיוולדיקי קפית, זה הגיוולדיקי קפית. זה הגיוולדיקי קפית. שהוא קצר. אני דרוש קצר. אתה דרוש עם האחורים בפעם אחרת. הרב אמר בדרוש הזה, אמר תשמע, שיר המיילס על השם בצורוסו. אז הרב שאל, אי בצורוסו יבוסי שיר. תרת את זה ססרה. זה שמה בתוך תוך שינמן, תוך שינמן. תוך שינמן. אם זה בצורוסו יבוסי שיר, המש גיבין צריך לנצורו.
לבוא שיר על השיר. אתה אומר? אנחנו נדבר אותו. כן. אבו זה שיר. המנצח, תשמע, הוא יכול לנגן איזה ניגון. זה גם יכול להיות. שיר זה לא יכול להיות. שיר יצטרף. הדרוש השני, הדרוש, לא, הרב גלחובסקי, צריך סתם לדבר. לא, אני לא, אני מאבד קשב ריכוז. לכן אני יוצא את הבורט הזה. אוקיי, בסדר, בסדר, בסדר. הרבה דיבר את זה בחוף מרחשבון, שהרבה רשם הוא שביל לבעל שם טוב, והרבה שביל לאלתרם. זה מים רמוזים. אז הרבה שאל בצורוז או שיר, תותרת את זה עשרה. הרבה אמר. אז היית מסבונן, שיהודי מתבונן, שזה שהקדוש ברוך הוא הביא אותו למיצר, כל הכוונה, היות והקדוש ברוך הוא הרוויס באמון פשוטה, שהקדוש ברוך הוא עצם הטוב להיטיב, ולזה ארוך ומחנון, אז ברור לו שגם אם היה איזה רגע של בצורוסו, זה כדי שיהיה קורוסי ויעלני. אז עוד לפני שהיה קורוסי, דוקטור שנשיר, אז בזכר בהם, ברור אצלו שהצרה תביא אותו לוויאני. זה מגדים ונוזוג, שיר המיינס. הוא אומר שיר. זה רק הרבי יכול להגיד כאלו קונצים. אדם נמצא בצרה, יש לו קושי. יש לו, הוא אומר, זה לא נעים לי, לא שמח לי. השם ישמח אותי, אני אגיד שיר. שיר המיינס בצורו שלי. שבוסי בצורו שלי. אבל קורוסי ויאני. בן זכר. אז ויאמר לי, אי פתרון מתשיר המיינס. הרב אמר, איסה במפורשי, שיהיה בשור שייצו ישרול מן הגולוס. אז עוד לפני שייצו מהגולוס, הם יגידו שיר המיינס. על זה שהם יצאי בצורות שלי, אבל זה זכר שיהיה קורוסי ויאמר לי. למעלה, מה זה קורוסי לי? אני רוצה להגיד קצת... זה בגימטרי קורונה. שימן, אתה מבלבלס הדוויקים. אתה מבלבלס הדוויקים. אל תעזור, מה שהיה היה, נגמר התיקון. נגמר התיקון של הקוף נגמר. עכשיו זה קורוסי ויעני. נשמע. השם רוצה שנדבר איתו, שנדבר איתו. שיהודי ילמד מיימר שידבר עם השם, קורוסי ויעני. המיצר יהיה שלא מבינים את המיימר כל כך טוב. המיצר יהיה שלא מספיק חיים עם הרבה. ואז יהיה שיר המיילס, נתרומם מזה. קורוסי ויעני. זה הסכול הסדרוש הראשון, השני. השני. מאה ועשרים דרוש מי שרשת. הרב, הממחד היה שמי נמיון. הממחד זה... אתה זוכר מה שהרב דיבר עליו? תגיד, אנחנו נצטרך להזמין אותה כמה פעמים השנה. מה הרב אמר על הרב? אתה זוכר על מאה ושמי נמיון? פורים למדלת, הרב אמר. אוי, זה היה פסיכה. שיחה רביעית. חשבירס, מה אתה... הרב דמרב, שמדרב בקוקטוף ובלט. אי אפשר לנסות לחכות. מאה ושמיין עם יואר. אז היית עוד בקריח פברנגן אונדר תנחתם. היי בפברנגן, יהודי יש לו כוח להתוועד 180 יום. אם החשבר יש להתוועד 180 יום. והמגילאות, אם ליהודי יש כוח להיות בהתוועדות 180, והוא מתוועד 179, אז הוא לא עשה את הקורונה אמין. אני צועד מה שאני תזוק, תרפה ברנק, תנראה. אוי סקווץ, מדבר לך אוי סקווץ, אוי סקווץ. אוי סקווץ, מדבר לך אוי סקווץ. זה הכל מקלות, זה הולך בקלות. הרי בחילק דולרים אחר כך לא יכל להזיז את היד. לא יכל להזיז את היד, היה צריך לתת זריקות, קרח. כל יום ראשון הרי בחילק דולרים, בלילה הרי לא יכל להזיז את היד. אמר סירוס נפש, סירוס נפש. סירוס נפש, נו. אנחנו לא שם, אבל פעם, מתי פעם אחרונה, איך אומרים, לא יודע, אין לי כוח כבר, אין לי כוח, אני גמור, לא גמור מזה שאני שפשפתי את הבית, גמור מזה שאנשים תרתרו אותי בטלפון, הסבירו לי, אני גמור, אני גמור ואני עונה לטלפונים, גם שאני גמור.
אני עונה לתלון גם שאני גמור. בריש. בריש, צריכים אויזגן אמיסן. צריכים קצת להתמסר, צריך להתמסר. אני לא יודע, עם זה אני לא יודע מה רב גלחובסקי יודע. הרב גלחובסקי יודע הרבה סיפורים. אני לא יודע. אולי הוא יודע, אני אומר. יש מכתב לשזר, שהרב שזר כבר מראה לבנות איזו שכונה בארץ, ללמוד מאיזה קהילה מסוימת. אז הרב כתב לו, אתה אומר לי ללמוד מהקהילה הזאת? הם ישנים לא רק בלילה, גם בצהריים. אני ראיתי את המכתב. אני מחפש חסידים שיפריעו לאנשים לא רק לישון בצהריים, גם להפריע לאנשים לישון בלילה. אתה אומר לי שאני ללמד מהם? אני ראיתי המכתב. הרב רוצה שיפריעו לאנשים לישון. המכתב חור על זלקים, בדיוק. תשמע, אם אתה חסיד, אתה לא יכול להיות רגוע. הכל רגוע, רגוע, רגוע. מה זה רגוע? מה זה? זה ערב שם, זה זכן יוגן, איוגן. צריך להימהר. אי עייפים ועייפים, תפסיק עם העייפות. אתם זוכר, אין יוגן, נוח העיד. פעם נסעתי מאיזה יהודי, שני חסידים. אני רואה אחד כל הזמן מחפש יהודים. השני היה כזה, אבל בבת השרים. הייתה בייכלה, החזון איש נקרא בייכלה, זה השני בייכלה. בייכלה זה בטן. היה לו כזה בטן כזאת, קרס מנהלים. עוד בנהלים טוב. כן, והשני הצעיר הזה כל הזמן מחפש יהודים. אז הוא אומר לי, תשמע, הוא משקיע בכל אחד, הוא מאמין בכל אחד. הוא אומר לי, זה בלב. הוא נשמע, הבחור שלי כזה חושב שכל אחד יעזור לו. זה תפילין, זה הוא אומר, לא עוזב, לא מבטר על אף אחד. הוא אומר לי, זה כזה מבולבל. הוא כבר עם הבייכל כבר נרגע, הוא אומר, תשמע, תפסיק. אם יש מי שאתה רואה איתם, עניבה רצינית, לאיזה, איך אומרים, פנקס צ'קים שמן. בסדר, מצווה, להשקיע בו. אפשר דבר מפונדם, אפשר פור קופקס. אפוציאן. הוא אומר, אבל הבחור הזה משקיע בכל אחד, בכל צ'חצ'ח הוא משקיע. כל אחד מדבר איתו, מנסה, הוא אומר לי, הוא קצת קרה. הוא משקיע בכל אחד, כל אחד הוא משקיע. ככה צחק, הוא אומר לי, הוא משקיע בכל אחד. ריבו השתדל. הוא אומר לי, זה משקיע בכל אחד. הוא אומר לי, זה בחור משקיע בכל אחד. לא מבין את העולם. משקיע בכל אחד, הוא לא קולט שלא צריכים לנסוע. זה להכיר, זה להכיר את העולם, יש מי שכן, שגם אתה רוצה להשקיע. חבר'ה לחיים, שנשקיע בכל אחד, כמו שהרבא משקיע בכל אחד. שלא יזמר לך, הרבא אמר, שאלו את הרבא מה הוא רוצה. אני רוצה לייסד דור שלא יחשבו על תכלס. שאלו את הרבא מה התכלס. מי שאל את הרבא מה התכלס לכל מה שאתה רוצה. יחביל זו לאופקס נדור, זו ניש טרחת מתכלס. אני רוצה להקים דור שלא יחשבו על תכלס. בעולם הזה, תכלס, מה יצא ממך? נישקין דם, ניגור נישקין, הבטלן. אני זוכר פעם מפרגן הרב אמר, אז אם ממזר יבן, אז זה ניו יורק, פרן הסורו בטלונים, ונמירזן צובישן זה. ירצו זכינו שבניו יורק יש 10 בטלנים, ואנחנו ביניהם. יש 10, גם בניו יורק הגדולה יש 10, אנחנו ביניהם. תן לי מנחתם. חבר'ה, היום בדלף ניסן. שיר, הרבי, יהודי שעומד עם הראש למטה, הוא לא שלנו. שיר המיינס. אייסי בצורוס עולי. קורוסי ויעניני, דרים שאתה דלף, רגי ברוף. גיבה גישרי דוונה. גיבה ורף זוכרה, גיבה גישרי. זוג ברכס השחר מתחייס. תחייס, תבר עם כזאת. כן, הכל חיוב. זה דרוש 120, יש לי על זה 4 דרושים. לא, אתה לומד את הדרוש לפי איך שלומדים אצל אולי קיידו. זה דרוש. זה דרוש עם אולי קיידו. יש את הדרוש איך שזה. Hey!
שלנו פה. סירוס טויבס. לא יש עצמך. אומן. אמרת ש... רוצים לעשות התוועדות של מלא מלא ימים. איך זה מורכב הזמן? 180 יום. 181. מי אמר שב-181 יום האלה לא יבוא משיח? לא משנה, מה זה משנה? יום הוא יישב איתך. אז הוא... רואים שהוא לא משנה. לא. הוא אמר 181 יום. מה הוא כזה משיח? הוא אמר, אי שיבוא... היי! יוגי ארדם, שיהיה לכם בטח קשר שמח. שימן. גם שמוליק דל העמק. שמוליק, מאוד נשאר שם שמוליק. קטרינג, מתעסק בפרק קטרינג. קטרינג, מתעסק בקטרינג שם. שמוליק, זה יקבל לנו. היה פה יום רחוב התקופה. גם לא, שמוליק, כל מי שצריך. עוד לא. מחר בבוקר, תעשה רב מורדכי, ביהיה מה שאתה עושה יהיה מחר.
למדנו את זה כבר בשבת. עוד פעם. עוד סימן. מה שלום דובי? הוא נסע למיתר העמק? דובי. לא, שניאו. חיים. עכשיו הייתי שחסיד לשנה אחת. חוף זיין סיבי. דובי. אז מה אתה אומר? שמה שעד עצו שם? לא, אז אבא שנשאר אותם רוצה רכב לעזור הבאה. אז אמרו לו, היית שואל אותי לצליח עוד לך, אני אומר שזה לדבר שנגעת לו בחתונה, אז בסוף החתונה, אז כן, מי שרוצה לצליח אותו. חוסני, הביא סנוח לחיים, אני ארגן לך, רוצה אותי. דוברובסקי, אני רואה שיש לך חסיד עם שלך פה. לא קלטתי אותו. חבר לחיים. מיישה. גדנץ מיישה. דוגנץ מיישה. אתה זוכר את מיישה. הוא גהר, תסבירים שלנו מיישה. אבל אתה זוכר את מיישה, לא שתפסקי. ארי, רברי בטר זוכר. את המזרונים שהוא סוחב בקורונאייץ. הוא אכל אצל הסבא שלך בתל אביב. שהוא סוחב את המזרונים ושל הרוחים. איפה הוא היה גם? שאי אפשר לשכוח. בילו. קבול הסויל הוא לוקח. קבול הסויל, הוא לא היה רוצה לקחת את זה. קבול הסויל, חייבים קבול הסויל לוקח. אשרינו, אשרינו, מתי חלקנו, מנוי. חבר'ה לחיים, בריש, מחר אתה הולך למבצע צפין קצת? רבא, שמעתי, אני לא מוצא עדיין רגליים. לא מוצא יהודים. ההצלחה היא לא בזה שנחת לאנשים, זה בזה שיצאת. זה ההצלחה. ההצלחה לא נמדדת בכמה אנשים נחת. אני יכול להגיד להרבה אנשים, כל מיני, אתה מבין עכשיו? הרבי רצה לגבי דור בלי תכלס. אני אומר לו בבני ברק, חצי שעה, תלך תחפש יהודים. יש פה הרבה תלמידים, יש פה הרבה אברכים, יש פה הרבה חסידים. חי יהודה לפינסן, רוצה להציע הצעה. שני דברים שכל אחד מאיתנו יכול לעשות. הנץ מחר 5.38, השקיע 5.53. מנדי אלבו, יוסף אלבו, לא יוסף. יש איזה אח הגדול. מנדי אלבו,
נאור, תשמע, הרב מחר יודע לפניס מתוועד. אני אומר לך מה שאצלי מונח, שהרב בהתוועדות מדבר בנוגע שהרב מדבר בנוגע למשיח. ככה לי מונח, הרב מדבר, ריבונו של עולם, שלח משיח, ריבונו של עולם, תן ליהודי משיח. הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, בסדר, אתה צודק, אבל יכולים לעשות קצת יותר טוב, ויהיה עוד יותר מוצלח, אתה עוד תודה לי, זה יותר מוצלח, ויש ביניהם ויכוח כזה. כמין ויכוח. הרב אומר, תראה איזה חסידים יש לי. הולכים למפצועים, מניחים תפילין יהודים, מחלקים מצות, דואגים שיהודי ימכור חמץ. הרב מראה, תודה רבה, והרב מראה את החסידים שלו. הרב מראה את החסידים שלו. שנזכה שמחר שהרבי יוכל להצביע עלינו, שהרבי יגיד שני אורל בו מורדכה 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 מורדכה. הרבי אומר יש לי חסידים ש, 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 שמונחים בעניין, והרבי מספר, הנה שני אורל בו באחד בצהריים מסתובב ברחובות מחפש ידי נח תפילין, בריש מחפש לחלק מצה, ינקל לומד חסיד איזה מישהו לפני התפילה. הרבי מספר לקדוש ברוך הוא, תראה, הנה, שניאור לא ראה אותי אף פעם, ולא ראה את הקדוש ברוך הוא בהתגלות מתן התורה. אבל שניאור למרות הכל, ובגלל הכל, לומד חסידות לעצמו, יוצא למפצועים, חי, מחפש יהודי, הוא מחפש עוד יהודי שיהיה בסדר. אם זה הרבי, מדם דרבי ברימצח. שהרבי רואה שהתמים שנמצאים פה מחר בבוקר יקומו בעזרת השם 8:30, בסדר, תאי שיקומו סוף זמן גריש ממחר 8:48 ומשהו, הרבי אומר החסידים שלי כולם קמו לקרישמה וכולם לפני התפילה הלכו למקווה, כולם נתנו צדוקה, כולם למדו חסידס איזה כשעה חמימות, בסדר, למדו חסידס מבין 9-10, אבל בעשר, 10:15 למדו, התפללו בחיות, בחמימות, לא דיברו דבורים מתנינו. אני חושב שאנחנו יכולים לעמוד בניסיון שמחר בבוקר לא לדבר דברים מתנינו לפני התפילה. אני לא יכול להגיד לעמוד בניסיון לא לדבר אחרי התפילה. אדם הוא אדם נורמלי. תשמע, אז מה אומרים, יהיה ככה, יהיה ככה. בסדר, זה נורמלי. אבל אדם יכול להגיד לעצמו, תשמע, מחר י' ניסן, אני חוסיד, אני תומים. אני מחר יקום ב8:30, יגיד ברוכס, קרישמי, ילך למקווה, ילמד שעה חסידס, תפלל במניין, במתינות, בחיות, בחמימות, ילמד חיטס, רמב״ם, ילמד שיחה של הרבי. לא יחזור הביתה לאכול ארוחת בוקר לפני ש-11 יהודים מניחים תפילין. משמור אותך זה לא סוף העולם, תאמין לי. אתה תגיע הביתה לפני 2-3. גם אם תקום מחר ב-9, הוא אומר לעצמו מחר, לכבוד יותר ל-8:33 לקום, להגיד תניה, זה מעשי, זה מעשי, שניאור זה מעשי. שניאור, אתה עובד מחר? לא. צריך לעזור בבית קצת כנראה, נכון? זאת אומרת. אני אומר לך, שניאור, באמת, אני לא מכיר את אשתך, אני בטוח במאת האחוזים שאם תגיד לה, אשתי, הלכה י' ניסן, אני אגיע הביתה בעזרת השם בסביבות הצהריים, אחרי התפילה אני לומד רמב״ם וחיטס, אני קיבלתי על עצמי בלי נדר מחר להניח ל-11 יהודים תפילין. נפלא, נפלא. יכול להיות שזה ייקח לי אחרי התפילה שעה, יכול להיות שעה וחצי. אבל אני, לכבוד י' ניסן, קיבלתי על עצמי ש-11 יהודים הניחו תפילין בגללי. אחר כך אני בא הביתה, אוכלים ארוחת בוקר, צהריים, אני עוזר בניקיונות, מה שצריך עם הילדים. אבל להיות ומחר זה י' ניסן, הבטחתי לעצמי שאני לומד מחר 3/4 חסידות, לומד את השיעורים, לפני שאני בא הביתה, אני מניח ל-11 יהודים תפילין.
זה ייקח לי שעה, שעה וחצי עד שאני אמצא אותם בשוק, פה, אבל אני אמרתי לעצמי בלי נדר. בלי נדר. אולי יהיה 13 יהודים, אבל אחרי 11 יהודים אני כבר מגיע הביתה, כי אני רוצה לעזור ורוצה להתכונן לחג כמו שצריך להתכונן, אבל זה יהודה לפניס. אתה יודע איזה קורבן זה להשם, שהאברך אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא אוכל ארוחת בוקר מחר, אני אולי שותה קפה, תה, אני לא מניח, אני מחר לא מגיע הביתה לאכול ארוחת בוקר צהריים עד שלא למדתי 3/4 שעה חסידות ביום ה-12 יום, לא למדתי חיטס ורמב״ם ולא הנחתי ל-11 יהודים תפילין. זה לא קל, זה לא קל, אבל זה לא בסוף העולם. הרבי ביהודה לפניץ נטוב שני יהודה לפ אמר שמי שרוצה להתמסר עליו שיכתוב את השם שלו. הרבי אמר, אני לא אבקש לעלות לשמיים, אבל שידעו שזה רציני. זה רציני. אי אפשר להיות חסיד של הרבי בערך. צריך להתמסר, זה עבודה. עבודה. אני יודע בעצמי למצוא מחר 11 יהודים במגדל העמק, זה לא קל. כי המון יהודים מניחים, ואני שמח שהם מניחים. והלוואי שלא ימצא 11 יהודים. אבל זה עבודה. לפעמים אתה עובר אחד, הנחתי, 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 ברוך השם. אתה תחפש עוד אחד, אולי עוד יהודי, אולי עוד יהודי, אולי עוד יהודי, זה תפילין, זה מכירת חמץ. בסדר, אז תגיע הביתה מחר באחד, אחד וחצי, שתיים. בסדר. בסדר, זה לא... לא שאני, איך אומרים, אני אשתגע. בסדר. בכל אופן, אנחנו חסידים של הרבה, וקשורים לרבה, ורוצים לעשות את הרצון השם. הרבה מחר מספר לקדוש ברוך הוא, הנה, מוישה ויאנקל וזרע ויוסל, מחר בבוקר עומדים שעה חזות לפני התפילה בלי דבורים מתנים ולא מדברים פוליטיקה עד אחרי התפילה. דבר מה, וזה, תגיד את הגיגים שלך מחר בששתיים. אני לא יכול לבקש דבר שבלתי אפשרי. כל אחד רוצה לחוות דעה, כל אחד רוצה להגיד כל מיני תזות. בסדר, אתה יכול להגיד לעצמך, תשמע, אבל מחר יהודה לפניסן, אני לא רוצה להתחיל את היום השמאל, אני רוצה להתחיל עם מיקווה, חסידס, דוונן, חיטס, רמבה, מפצועים. אני אסיים, אני אבוא הביתה. יהיה אחד, אחד וחצי, שתיים. תאמין לי, אשתי תהיה מרוצה. בא לי, מה, איפה היית? למדתי שעה חסידות, למדתי חיטס ורמבה, והנחתי ל-11 יהודים תפילינים. וזה סיפר לי עניין, וזה ביקש ממני עזרה, וזה סגר. הגעתי הביתה בשתיים, אוכל ארוחת בוקר צהריים, דל פניס. לפני זה כתבתי לרבי מכתב, ברוך השם. זה יהודה לפניס. זה יהודה לפניס עם פשוט תיק המשמועי. חבר'ה לחיים, אנחנו יונצים היום בהתוועדות של יהודה לפניס. שנס, קוף, חוף. כל אחד מאיתנו יש לו את היכולת ואת הרצון, את השמחה, את התענוג, להתוועד עם הרבי, לחשוב על הרבי, להכין את העולם לקראת הגאולה, לא להיכנס לפילוסופיות ולשאלות, למה, ככה, מתעכב, שים את השאלות בצד, אל תחפש תשובות, תעשה מה שמוטל עליך. צריך לעשות מה שמוטל. שמעתי פעם עם השפיע, הוא אמר לי, שיש לך ספקות, תצייר שאתה שואל את הרבי מה לעשות. ברור לי שהרבי יגיד, מנחם, מוס פרקס לשאלס, טו, גיב וייטר, וייטר, טו. אז אתה רוצה לעשות פילוסוף, למה ככה, למה? גיב וייטר. מדפתון, צריך לעשות, צריך להתקדם. אין שאלות, מה אתה שואל שאלות? מה, אנחנו מבינים, אנחנו חושבים קטנים, מה להבין? להבין את כל הפאזל, אי אפשר להבין. התקדם, תעשה. יש פה תמימים, יש פה תמימים יקרים. אתם לא יודעים כמה הרבי מכיר את התמימים. אני רוצה לספר לכם משפט אחד. היה שליח של הרבי שאמר לרבי שנשברה רוחו בקרבו שהוא לא מצליח לבנות בניינים לרבי. הוא אמר, ראיתי שליח אחר שבנה הרבה בתי חב"ד. הרבי אמר לו, תדע שהכמה תלמידים שאתה הבאת לתום חתמימים שהם התקרבו לחסידס שווים לי יותר מכל הבניינים. שמחר יהודה לפניסן, מחר יהודה לפניסן, שכל התמימים שנמצאים פה מחר בשעה 8:30 קמים להגיד קרישנה, הולכים למקווה, ובתשע לומדים חסידות שעה, ב-10 מתפללים במניין, בחיות, אחרי שלומדים חיטס ורמב״ם,
הולכים למבצועים לפחות 11 יהודים. בשעה 1-2 כותבים לרבי, רבי, היום י' ניסן, אני חסיד שלך, אני תומים, אני רוצה להיות קשור איתך, אני רוצה שתעיר בתוכי, אני רוצה לחיות איתך, אני רוצה להיות קשור עם אלוקות, אני לא רוצה לחיות בבוט של אלום הזה, אני רוצה להיות שליח, אני רוצה להתמסר, אני רוצה להיות תומים שמתמסר ולומד ניגלה וחסידס. הוא כותב את זה לרבי, הוא אומר לרבי, אני יודע לפניס, אני שלך, אני יודע שיש לי נפש הבאמיס, אני רוצה. זה יקר מאוד בעיני השם. איי, זה רק יהודה לפניסן. איי, תעזוב, היום זה יום קדוש, אני שמה. היום זה יום קדוש, יש ימים שהנשמה בהתעוררות, בהתגלות. יהודה לפניסן, יום שהנשמה נמצאת בי, אל תחשב חשבונות. אל תיתן ליצר הרע לומר לך שאתה מזויף. אתה מזויף כל השנה. יהודה לפניסן, אתה אורגנל. חבר'ה לחיים, זמן ומוקוים לא יבלבל את האמת. חיים לחיים, לראות, היה לפני כמה שנתיים, שלוש, לא זוכר, פגשתי איזה אברך. הוא אומר לי, הרב, חזרתי בתשובה. שאלתי אותו, בזכות מה? אז הוא אמר לי, ראיתי שני בחורים בני 15, לומדים בחודש ניסן חסידות לפני התפילה בחיות. אמר לי, זה גרם לי כזה שינוי, אמרתי, מה זה בחורים? אמר לי, זה היה ח' ניסן, הייתי אותם ב9 בבוקר, עומדים מאמר, מתווכחים, אמר לי, זה עשה לי מהפכה. רואים שני תלמידים לומדים חסידות בחיות, באמת. הבעל הבוס אומר, תשמע, תראה מה זה, תראה איזה אמת, תראה איזה פנימיות. לא לומדים את זה כדי לשנות אותם. אתה לומד את זה כי אתה חסיד, אתה חי עם זה, זה שלך. דרך מלא זה פועל. יהודה לפניסן מחר, יהודה לפניסן. צריך מחר להתוועד, להתוועד עם הרב במחשובת. לנגן לפני התפילה, לחשוב, ללמוד איזו שיחה אחרי התפילה. להגיע הביתה מחר בדמדום מחם. תאכל בננה, תאכל תפוח, תאכל מלפון, תאכל קישואים בדרך. תגיע הביתה ככה ב-4, 5, כל היום תתוועד עם הקדוש ברוך הוא, תתפלל, תמת חסידס. תהיה קצת מחר כזה, קצת מבולבל מאלומה. ספיק אצל אלומה. ספיק אצל אלומה, זה מחר. שאלו אותך למה, תגיד, אני קצת התבלבלתי, יהודה לפניסני, מבולבל. קצת מחר להיות מבולבל קצת. לפרגל לעצמנו להיות מבולבלים מחר. ברי ילך מחר עם סרטוק בעזרת השם. חלוקת מצה. עם המצה, אני אדאג לך שיתנו לך. כשרברי מגיע עם סרטוק, שואלים מה קרה, תגיד, יהודה לפניסן. אתה מגיע עם חצי פיג'אק, אומרים, ברי, זה עדה כל השנה ככה. הוא מחר עם סרטוק, נגן איתם ניגון, תגיד, יהודה לפניסן, חבר'ה, תנו צדוקת, תמסרו. תדבר קצת מבולבן. תגידו, הרברי הזה כבר קצת עובר בוט. בסדר, מה אכפת? אני כבר מתלמת, לא יודע מה עדיף. נניח תפילין ידוע, איך תמסיר אותו? בשבילך נניח תפילין. אתה לא יכולים להבדיל ולהסיר אותו. עשיתי שוב על זה. ברי יצירה, נוכל לסרטו. אתה רואה, אפילו נחם יקפלון הולך בלי סרטו, נחבון ניסן. חם יקפלון, שהיה פה קודם, הולך עם פיג'אק. מה קורה שם? אז מה קורה פה? מפחדים להיות חיצוניים, מפחדים. מפחדים, חסיד, כבר מדברת הרבה על פנימי. קחו לך שלא לא בטוח, את פנימי. לכם שרתוק. לכם שרתוק, לכם שרתוק. למה אתה משרתוק? למה אתה משרתוק? ישיבה קטנה של דיירה. ישיבה קטנה, למה אתה? אם אתה נותר, עכשיו תאר לך מה היה עושה ש... חבר'ה, זה לא שאני זוג, אחר כך משפיע. דבר יהיה משפיע. עד היום? עד היום. זה הכל בטוח, אבל בפועל לא. מה יש להעיק לך? חבר'ה, מחר יהודה לפניסן. היום, היום. היום. היום יהודה לפניסן, צריך להגיד לקישהו שלמיתם הסידור. פשוט לא עד הבוקר. הלכת לנוח לכמה שעות, לקום מחר חי. קום אחר חי, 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 יהודה לפניסן. יום הולדת של הרבי. אתה מביא ליהודי, תגיד את המזמור של הרבי. כן, תשמע, אדם הזה קצת משוגע, יום הולדת של הרבי ב-120. מה אתה מדבר? כן. בוא נניח פי, נחת חמץ עשית, בוא נלמד.
בריש, לא לפחד, לא לפחד. יש שני, שמעתי מראה ביש היום שני אלילים באולמה. אליל אחד זה הכסף, אליל שינה מה יגידו עליי. זה שני אלילים. הפרות והפסלים מזמן השמידו אותם. נשאר שני אלילים. כסף, מה יגידו עליי? מה יגידו עליי? מה יגידו עליי? יגידו עליי שאני לא נורמלי, יגידו ככה. כל מה שיגידו, תהיה מה שאתה צריך להיות. מה יגידו עליי? מה יגידו עליי? חיים לחיים. תמימים, חסידים. יש פה הרבה בחורים, אברכים צעירים. כמה שנים אחרי החתונה, להפגין מול עולמה זה, זה יותר ניסיון. אבל שנה, שנתיים, שלוש אחרי החתונה, אפשר להפגין מול עולמה זה בקלות. האישה אומרת, תשמע, רק עכשיו התחתן, הוא קצת עדיין מבולבל. רק הרי אומרת, תשמע, מה, הוא כבר לא כזה מבולבל, אני רואה שהוא מבין בעולמה זה. לשכנע אותה אחר כך שהתבלבלת זה יותר קשה. אבל עכשיו, שנתיים, שלוש, פה יש בחורים. אני מבטיח לכם, שום אמא ושום אבא לא ייכסו ולא ירימו גבה אם מחר תגיעו הביתה בשלוש או בשתיים, כי למדתם חסידות, למדתם חיטא סברא אחרי התפילה, והלכת לפצוע עם שעה ואחרי שעה וחצי, הגעת הביתה מחר בשתיים, שלוש הביתה, אין כאן אמא שתעקם את האף, אדרבה, תגיד, אני כל כך שמחה. כך שמחה. אבל אם מחר כל אחד מאיתנו יגיע הביתה בשעה 11-12 כרגיל, צריך להיות מחר שינוי, רבר יש להיות מחר שינוי. אז מחר רבר יש שינוי זה הסרטוק. הולך לסרטוק זה כבר שינוי. אצל בריש זה מחר הולכת לרמת גן, לחפש במוסכים 11 יהודים. תחפש. השם יעזור, תתבזה קצת, יזרקו עליך. אני מוכן ללכת טוב, אבל בבוקר. בבוקר? 10, 9, 10, 10. יש לנו 6. מה זה בוקר? צריך להתפלל לך. אנחנו יכולים להתפלל. זה סתם להקשיב אותך. לא. אין את הזמן. אבל יש לנו מניין, יש לנו אפילו יותר משישה. אנחנו מתחילים ביור אחו. צריך להתפלל שחיס, משהו, חסיד קצת. ערבית, לא שחיס. אז מה? נחזור לך בחלוקה של... רבי הולך עם סרטוק מחר, רבי יש לו קבול הסרט. זה סופי וזה מוחלט. רבי, אם מחר הסרטוק יעזור לעוד יהודי, יתקרב להשם, הוא הולך. רבי הולך. תקדם אותי, אמא. בסדר, אתה גם יהודי. הרבי היה מערך ונערך טעים. בסוף החלוקה שהרבא היה מחלק דולרים, הרבא היה לוקח דולר לעצמו, מתוך הדולרים. אתה שומע, מי"ז י"ח, בסביבות שבת. אתה עכשיו מחפש קוגלך בטישים. מה אני אעשה? תשמע, יהודים כבר חורשים לך את הארץ לפני 50 שנה, 90 שנה. הוא גר ברבא עקיבא. איפה אתה גר? רוצה לעזור לך, למצוא לך מקום בשביל לעזוד. לא, עקיבא, אני אסלול לך לראות. שמור אתכם. אתה חכם גדול. ושמור אתכם, שבת, שילך. אתה לא מבין שיש פה אנשים רציניים. זה טובות. ואיזה שעות זה החלוקה. הרב, איזה חסידות צריך ללמוד. באים אשטרסון, מחר באים אשטרסון. מחר באים אשטרסון. למד א', הגיוולדי כמיים. לוק את גיוולדי. משהו לפסח מהרמר. מאוד קשור כל הזמן, אני עובד פה באמת כזה, יש לי שביעה לשאול את המסכות,
גם בגשמיות, בהתוועדות הזאת, גם בגשמיות. אז לא היה פה דבר כזה, אפילו לא משהו דומה לזה, אפילו לא, בכלל. אנחנו יש לנו ארבעה מתחמי תפילה בחוץ, אני פה באמת עובד קשה ותשימו מסכות וכל הכל. ברוך השם, בואי גדול השם, תודה על הפייסבוק. כן, לאט לאט. צור אסטויבס, הכושר אפרה לכם, הכושר אפרה לכם י' א' ניסים. אה, הוא עושה לבוא לשם אמרה, אבל איך עושים? שיתפס את זה מאמר השם הרב. בחוב נכנס לשירותי נכנס לשירותי. הוא בר לי פצור אסטויבס. מי פה צריך לעשות את זה במזון? מי צריך לעשות? דיבוס דף מח ברוך אחרינו. ומזיך מח ברוך אחרינו. כי בעצם זאת האש. כושר אפרה לכם, כושר אפרה לכם. זה הספרים. That's all.